בוקר טוב וברוכים הבאים לפאנל הבוחרים החדשים, פאנל התיכונים הגדול בישראל לקראת הבחירות לכנסת ה-24. פאנל הבוחרים החדשים, חגיגת הבחירות שלנו, בהפקת סקאי הפקות, מוכר גם כיום הדמוקרטיה ומתקיים משנת 2006 בתיכוני ישראל. השנה הוא מוגש לכם, תלמידים ומורים, במהדורה דיגיטלית מיוחדת עקב מגבלות הקורונה. מיד יופיעו בפניכם 10 נציגים של 10 מפלגות שמתמודדות לכנסת ה-24. מהליכוד, סגן שר הבריאות יואב קיש, מכחול לבן, השר אלון שוסטר, מיש עתיד, חבר הכנסת עידן רול, ממפלגת העבודה, עורכת הדין אפרת רייטן, ממרץ, חבר הכנסת יאיר גולן, מישראל ביתנו, חבר הכנסת עודד פורר, מתקווה חדשה, חבר הכנסת צבי האוזר, מימינה, עמיחי שיקלי, מהרשימה המשותפת חבר הכנסת עופר כסיף, וממפלגת הציונות הדתית עורך הדין שמחה רוטמן. אתם התלמידים תצפו בנציגי המפלגות השונות שיציגו בפניכם את המצע שלהם, תשאלו שאלות נוקבות, ובסוף המשדר תקבלו הזדמנות לשיעור אזרחות חווייתי אמיתי כשתצביעו לראשונה בחייכם. כאן תעשו את זה באופן דיגיטלי. בהמשך נסביר בצורה מפורטת איך מצביעים. אז בואו נגיד בוקר טוב לתלמידי התיכונים שנמצאים איתנו. אוהל שם רמת גן, אולפנית בר אילן נתניה, אוסטרובסקי רעננה, אורט גבעתיים, אורט גוטמן נתניה, אורט חולון, אורט מעלות, איתן ברנקו וייס, מועצה אזורית גזר, אליאנס חיפה, בית חינוך ירקון, דרום השרון, בן גוריון נס ציונה, בן גוריון עמק חפר, דרור, מועצה אזורית לב השרון, הדרים, הוד השרון, היובל, הרצליה, הראשונים הרצליה, צ'רניחובסקי נתניה, מוסינזון, הוד השרון, בית הספר החקלאי, מקווה ישראל, מדור כללי חולון, מקיף ט' ראשון לציון, עירוני א' אשקלון, עירוני ג' מודיעין, עירוני ה' מודיעין, עירוני י"ד תל אביב, קציר חולון, אורט קריית ביאליק, קריית שרת חולון, שי עגנון נתניה, שמעון בן צבי גבעתיים, שרת נתניה ותמר אריאל נתניה. אז עכשיו, אחרי שהכרנו את כולכם, אפשר לצאת לדרך. אז שוב ברוכים הבאים לפאנל הבוחרים החדשים, שיעור אזרחות חווייתי לתלמידי התיכונים, השנה במהדורה דיגיטלית. איתנו במשדר כ-30 בתי ספר שונים, אלפי תלמידים צופים ויוכלו להצביע בחגיגה הדמוקרטית שלנו. זהו המדגם הגדול ביותר של בוחרים חדשים, קהל חשוב שגם מעניין מאוד את המפלגות. בגלל מגבלות הקורונה ננהל את הפאנל בשני מושבים, שבכל מושב ישבו 5 נציגים של המפלגות השונות. אז קבלו את חברי הפאנל הראשון. הוא נמצא בתקופה האחרונה ללא הפסקה בכותרות. הוא סגן שר הבריאות וגם טייס לשעבר, חבר הכנסת מהליכוד יואב קיש. הוא שר החקלאות ופיתוח הכפר, בעבר כיהן כראש מועצת שער הנגב וכיום מייצג את כחול לבן, השר אלון שוסטר. הוא עורך דין במקצוע, צעיר ונמרץ, הוא מייצג את מפלגת יש עתיד. קבלו את חבר הכנסת עידן רול. שנים רבות היא כיכבה בערוצי הטלוויזיה השונים, עכשיו היא עורכת דין במקצועה, והיא גם הפנים החדשות של מפלגת העבודה, עורכת הדין אפרת רייטן. הוא אלוף במילואים, כן גם כסגן הרמטכ"ל, הוא מייצג את מפלגת מרץ, חבר הכנסת יאיר גולן. אז אני בטוחה שאתם רוצים לדעת מהם חוקי הפאנל שלנו, ובכן, לכל אחד מחברי הפאנל יהיו 3 דקות להציג בפני התלמידים את עיקרי המצע של המפלגה שלו. לאחר מכן נעבור לשאלות שהתלמידים שלחו לנו מהבית. עכשיו הגיע הזמן להתחיל בשלב הכרת המצע של המפלגות. אני מזמינה את הדובר הראשון, חבר הכנסת עידן רול מיש עתיד. אנא, תפוס את מקומך בעמדת הנואמים. 3 הדקות שלך מתחילות עכשיו. בוקר טוב, אני חבר הכנסת עידן רול מיש עתיד, ואני חושב שכולנו התמודדנו עם לא מעט בשנה האחרונה.
אני רואה את הקורונה כמעין גלאי בולשיט. כל מה שהבטיחו לנו שנים שעובד במדינה, עכשיו התגלה המצב האמיתי שלו. במשך שנים אמרו שמערכת הבריאות עובדת ותקינה, למרות שידענו שהיא מורעבת מתקציבים, והנה אנחנו רואים מערכת ששורדת בזכות באמת גברים ונשים שמתעלים על עצמם כנגד כל הנסיבות בזמן משבר בריאות חריף. במשך שנים דיברנו על זה שמערכת החינוך לא צועדת קדימה, שאין לכם את הכלים הכי מתקדמים בשביל באמת למצות את הפוטנציאל שלכם, ואז ראינו שתקעו אתכם שנה שלמה בבית מול הזום, בלי מערכת תמיכה נפשית, בלי סביבה חברית, בלי באמת גב ותמיכה לתקופה כל כך קשה. בנוסף, אנחנו נמצאים במשבר כלכלי מאוד חריף. בלי תקציב, בלי האח התאום שלו, של חוק ההסדרים, אין לנו גם עכשיו את האפשרות לצאת ברפורמות גדולות ולהזניק את המשק החוצה, וצריך בעצם לשקם כאן את הכלכלה. ואולי יותר מהכל, הקורונה לימדה אותנו שהניהול לא נכון של המדינה מביא לאובדן אמון הציבור ולפילוג בתוך העם. מדינת ישראל צריכה עכשיו ממשלה שפויה, שמסתכלת על האזרחים ודואגת להם לדברים הכי בסיסיים שפעם היינו בטוחים שאי אפשר שלא יקרו. שדואגת לנו לחינוך מתקדם, מבוסס פרויקטים, ימי לימודים שמבוססים עם תנועות נוער, עולם תרבות רציני וגדול, למערכת בריאות טובה, לעתיד עבורכם, שתוכלו ללמוד תואר ותוכלו להצליח ולהגיע לרווחה כלכלית, גם אם אתם לא מגיעים מבית עשיר, גם אם לא גדלתם במרכז. מדינת ישראל, כפי שאנחנו רואים אותה ביש עתיד, היא מדינה של חיבורים, היא מדינה שמוצאים בה את הביחד של המדינה היהודית והמדינה הדמוקרטית, שבעיניי ממש ממש שלובים, ונותנים לכל אחד ולכל אחת במדינה הזדמנות שווה לעתיד טוב, בלי קשר לאיפה גדלתם וכמה כסף יש לכם. וזה אומר חינוך, וזה אומר טיפול בבעיות האקלים, וזה אומר להעביר את מדינת ישראל קדימה לתחבורה ציבורית ירוקה, ולתשתיות של אינטרנט מהיר כדי שתוכלו לעבוד מרחוק, וזה אומר תמיכה נפשית לכל סטודנט וסטודנטית כאן בארץ, וזה אומר שיקום הכלכלה. אנחנו מאמינים שהמשק שלנו יצמח חזרה, רק אם אתם תעיזו להיות יזמים ויזמיות ותתחילו את העסקים שלכם, והיום בשביל לעשות את זה צריך להיות משוגעים, ולכן לנו יש את התוכניות שיצעידו אתכם באמת לעתיד טוב יותר ויאפשרו לכם לצמוח כאן איתנו במדינה. הגיע הזמן לשנות את הדברים, הגיע הזמן לממשלה שפויה וליברלית, שבה כל אחד וכל אחת, כל אזרחי המדינה שווים, יכולים להקים משפחה, יכולים לחיות כאן כאזרחים שווים ובטוחים, וזה החזון שלנו למדינה שיכולה להיות טובה יותר, שווה יותר, ואפילו קלה יותר בשביל להצליח בה. תודה רבה. תודה לעידן רול. אני מזמינה את הדוברת השנייה שלנו, עורכת הדין אפרת רייטן. אנא תפסי את מקומך בעמדת הנואמים. 3 הדקות שלך מתחילות עכשיו. אז שלום לכולכם. קודם כל אני שמחה וגאה להיות כאן איתכם ולדבר לכל כך הרבה ילדים ותלמידים, כי למעשה בשבילכם אני באתי. יש לי ילדים משלי, ילד בן 17 וילדה בת 14, ומבחינתי באתי לייצג אותם כעורכת דין. כל השנים האחרונות הצגתי הרבה מאוד לקוחות, עמדתי והצגתי את המטרות שלהם. עכשיו אני מייצגת את המטרות שלכם, את המטרות של הילדים שלי, את העתיד שלנו, כי אתם העתיד שלנו. אני מאוד גאה להצטרף למפלגת העבודה, מפלגה שקודם כל שמה בראשה אישה, זו המפלגה היחידה, מכל המפלגות שיש היום, שבראשה עומדת מרב מיכאלי, בחורה, אישה חזקה, עם עקרונות, שכבר הוכיחה את היכולות שלה, ועמדה בפני הרבה מאוד קשיים והרבה מאוד מאבקים, והוכיחה שהיא דואגת קודם כל לנשים, לחלשים, ועומדת איתן ואומרת את האמת, בניגוד להרבה מאוד אנשים שאנחנו רואים בפוליטיקה הישראלית. וזה עיקרון שאני נושאת איתי קדימה והלאה, ורוצה להעביר אותו הלאה גם אליכם, כי אפשר לעשות דברים אחרת. אפשר בהחלט להיות מנהיגים, אפשר לעשות דברים שיש להם תקווה, ויש בהם שינוי, ויש בהם חיבור, ויש בהם הרבה מאוד תחושה של אנחנו יכולים לקחת את המדינה הזאת ולהעביר אותה למקומות הרבה יותר טובים. איך ייתכן שאתם ואנחנו נתנו לזה שימחקו אתכם שנה שלמה? איך ייתכן שהילדים שלי ואתם ישבתם בבית? איך ייתכן שהחינוך הפך להיות בתחתית סדר העדיפויות? איך ייתכן שהחברים שלי, חברים שבאו מעולם התרבות, נהיו פשטי יד והתחילו לקבל סלי מזון? כאשר גם התרבות, אנחנו, עם הספר, נותנים לכך שהתרבות תהיה במקום אחרון בסדר העדיפויות שלנו?
אי אפשר לשתוק לדברים האלה. אי אפשר לקבל את השיסוי, את הפילוג בעם הזה. אי אפשר לקבל את הטרמינולוגיה של כל אותם אנשים שעומדים בראש וגורמים לנו כחברה להתפרק. דווקא בתקופת משבר כשאנחנו צריכים להיות ביחד. אנחנו צריכים להיות חזקים. בכל תקופות המשבר שלנו אי פעם ידענו לעמוד איתן מול משברים. הפעם הזו עמדו שם אנשים ודאגו לזה שאנחנו נתפלג, שאנחנו ממש נתפורר כדי לשסות אחד בשני, רק כדי לשרוד, רק כדי לשרת את האינטרסים שלהם. ומה האינטרסים שלהם? מה הם? כאשר יש לנו ראש ממשלה עם 3 כתבי אישום, אני יכולה להגיד לכם שבאמת כעורכת דין, כשבן אדם מואשם ומנהל משפט, הוא יעשה כמעט הכל כדי להינצל מהדין, כדי לשכנע שהוא צודק והדין יהיה לטובתו. בן אדם כזה שמנהל מדינה, אני כבר לא יכולה לסמוך עליו יותר. אני לא יכולה לתת לו את ההגה ולנהל את המדינה. אז אנחנו כאן כדי לשמור על הדברים האלה ולהחזיר חזרה את הסדר, את הערכים ואת הדמוקרטיה למדינה. תודה עורכת הדין אפרת רייטן. ועכשיו קבלו את הדובר השלישי בפאנל, שר החקלאות ופיתוח הכפר, אלון שוסטר. אנא תפוס את מקומך בעמדת הנואמים. 3 הדקות שלך מתחילות עכשיו. שלום, חברות וחברים צעירים. אני בא מעוטף עזה, מקיבוץ מפלסים, שם חיה משפחתי, 4 ילדים, אשתי שעוסקת בחוסן קהילתי, עסקתי בניהול, גם בחינוך, לימדתי אזרחות, ו16 שנים הייתי עד לא מזמן ראש המועצה האזורית שער הנגב, בתקופה לא פשוטה. הצטרפתי לפוליטיקה, הצטרפתי לבני גנץ, כדי שעקרונות מגילת העצמאות, שאני חושב שאתם מכירים היטב, ייושמו במדינת ישראל. מדינת ישראל תהיה מדינה דמוקרטית, מדינתו הבטוחה של העם היהודי. זו מטרתנו, זו משימתה של כחול לבן. מדינה שמושתתת על עקרונות הצדק, האחווה בין העמים, שוויון זכויות אזרחי מלא לתושבים הערבים והדרוזים, פלורליזם יהודי לכל הזרמים, שמירה קפדנית על עצמאות מערכת המשפט והפרדת רשויות, מדינת רווחה שתהווה אור לגויים. כאשר ראינו ששלטונו של בנימין נתניהו מתארך יתר על המידה, על 3 משפטיו, הגענו למסקנה שהוא חייב ללכת הביתה. והנה לפני שנה, אתם זוכרים את הבחירות שהיו ממש לפני שנה, אנחנו בסיומם ראינו שוב תיקו קשה, שיתוק מלא ותחילתה של המגפה. בזמן הזה, מפלגה פטריוטית כמו כחול לבן, מקימה ממשלה, לוקחת חצי ממשלה מנתניהו, ומונעת ממנו לעשות את הטעויות. מנענו את הסיפוח החד צדדי. ניהלנו את הקורונה באופן הרבה יותר הגון והרבה יותר מקצועי, מכפי שהוא היה עושה אותו בעצמו. אנחנו עודדנו את הניהול הזהיר והחכם בין שמירה על הבריאות לבין פתיחה הדרגתית של המשק ושל החינוך, תוך הבנה שיש משמעות גדולה לאמון הציבור. לצערנו, בנימין נתניהו לא עמד במילתו, תחמן אותנו, תחמן את האזרחים, פגע קשות ביכולת הכלכלית של מדינת ישראל, ברגע שהוא לא העביר תקציב למדינת ישראל. היעדר התקציב גרר אותנו לבחירות, זו הבחירות הרביעיות שראש ממשלה, אדם יחיד, גורר את כולנו לבחירות בזמן חירום כל כך קשה, רק כדי להינצל ממשפטיו. כחול לבן תהיה הביטוח של מדינת ישראל. היא תגרום לכך שמזימת אפריל של נתניהו לפטר את כחול לבן ולפטר את מנדלבליט לא תבוא לפועל. אל תצאו לכביש, אל תיסעו בכביש בלי ביטוח. כחול לבן היא הביטוח לדמוקרטיה הישראלית. תודה אלון שוסטר. אני מזמינה את הדובר הרביעי בפאנל, חבר הכנסת יאיר גולן. אנא תפוס את מקומך בעמדת הנואמים. 3 הדקות שלך מתחילות עכשיו. שלום, שמי יאיר גולן, שירתתי בצה"ל 38 שנים. מחייל בצנחנים שהתגייס ב-1980 ועד סגן הרמטכ"ל. חלק גדול מחיי ביליתי בשטחי יהודה ושומרון. נלחמתי בכל הערים הפלסטיניות. הובלתי את חטיבתי, חטיבת הנחל,
במהלך האינתיפאדה השנייה. פיקדתי על אזור יהודה ושומרון למעלה משנתיים. כשאיתי מדברים על מעצרים ליליים, על לחימה בקסבאות, על סריקות במחנות הפליטים, אני מכיר את זה מקרוב. אני רוצה לומר לכם, מהפלסטינים חייבים להיפרד. אסור לנו לשגות בחלומות על סיפוח. סיפוח, המשמעות שלו היא אחת. סוף החלום הציוני. להכניס לתוכנו מיליוני פלסטינים. בשביל מה אנחנו צריכים את זה? הימין מוביל אותנו לסיפוח. זה אסון למדינת ישראל. נכנסתי לפוליטיקה כדי להילחם בסיפוח. הגעתי לאותה מסקנה שהגיע אליה בן גוריון, שרצה להיפרד מהפלסטינים. הגעתי לאותה מסקנה שהגיע אליה רבין. הגעתי לאותה מסקנה שהגיע אליה ראש הממשלה המנוח שרון, שהפלסטינים חייבים להיפרד. אין עתיד בסיפוח של מיליונים לתוכנו. ואני אחזור על זה פעם אחר פעם ואחר פעם, וזו הסוגיה היחידה החשובה ביותר לגורלה של מדינת ישראל, לעתידה של מדינת ישראל. הרבה אומרים לי, אם ניפרד מהפלסטינים, יהיה פה גל טרור, יהיה קשה, יהיה נורא. ואני אומר לכם מתוך ניסיון ומתוך היכרות טובה מאוד את השטח. לכל הבעיות הביטחוניות ניתן למצוא פתרון. אסטרטגיה, מדינאות, היכולת לבחור בין חלופה קשה לחלופה רעה. ואנחנו צריכים לבחור בחלופה הקשה, להיפרד מהפלסטינים ולמנוע את החלופה הרעה של סיפוח מיליונים שישנו לעד את גורלה ואת אופייה של מדינת ישראל כביתו הלאומי של העם היהודי. בהצלחה לכולנו. תודה רבה, חבר הכנסת יאיר גולן, והדובר האחרון בפאנל שלנו הוא חבר הכנסת יואב קיש, סגן שר הבריאות. אנא תפוס את מקומך בעמדת הנואמים. 3 הדקות שלך מתחילות עכשיו. תודה דפנה. קודם כל האמת אני קצת נרגש, שמח לראות אתכם, את כל הצעירים שיצביעו בפעם הראשונה בחייהם. הבן שלי בוגר אוהל שם, אז אני מצטער כל בתי הספר האחרים, אני משוחד ואני מרגיש מאוד קרוב גם לחבר'ה מאוהל שם שצופים בי עכשיו. אני אתן לכם בריף קצר, אחד על הליכוד, קצת על הבריאות שעסקתי בה בצורה אינטנסיבית, ובסוף מה ההחלטה הכי חשובה שתצטרכו לעשות ב-23 למרץ. הליכוד היא מפלגה לאומית ליברלית, אנחנו מאמינים בשוויון זכויות אזרחי ובמדינת הלאום, בציונות, מדינת הלאום של העם היהודי בישראל, ואנחנו מחזקים אותה, בלי להתבייש. אנחנו בעד תחרות חופשית, הסרת חסמים, מחזקים את הכלכלה, עזרה לחלשים, לעניים, זה מצווה שגם אנחנו מחויבים לה, גם אם אנחנו בעולם שהוא מתנהל בצורה קפיטליסטית. כל השילוב הזה זה הליכוד. מעבר לכך, בנושא המדיני, אנחנו מאמינים שזכותנו על הבית הזה, ואנחנו לא נוותר לכך לאף אחד. אני חושב שהצלחנו להוכיח בשנה האחרונה עם 4 הסכמי שלום ששינו את המפה במזרח התיכון. אנחנו מבינים שהתפיסה של השמאל, התבוסתנית של נמסור שטחים, נוותר ורק אז נביא שלום, נכשלה לחלוטין. שלום אפשר להביא רק מעמדה של כוח, וההצלחה הזו שינתה את מפת המזרח התיכון. בנימין נתניהו הביא למציאות אחרת. ועכשיו אני רוצה לדבר איתכם גם על הנושא הבריאותי שעסקתי בו רבות. אין ספק שמגפת הקורונה, שפגעה בכל העולם, שינתה את המציאות של כולנו. לכולם הרבה יותר קשה. דרך אגב, מי שחושב שזה רק בישראל, אז שיבין, יש לנו פה מלחמת עולם שלישית. כל המדינות מתמודדות בעניין הזה. יש מחירים כואבים, בריאותיים, תמותה, כלכלה. אני חושב שמדינת ישראל נמצאת היום בפתח של יציאה ראשונה, חזרה לחיים, כולם רואים את זה. אנחנו רואים איך כל אירופה בסגרים, ואנחנו יוצאים ופותחים, ובעצם ההצלחה הזו היא בזכות החיסונים שהבאנו אותם ונלחמנו עליהם, ואני חושב שבמקום הזה זה הצלחה מדהימה של ראש הממשלה נתניהו. אתם יכולים לראות את לפיד, שאמר שבינואר יהיו 5 חיסונים, בסך הכל טעה בכמה מיליונים. אז צריך להאמין שאתה מסוגל לעשות את זה, ולעשות את הבלתי יאומן לטובת אזרחי ישראל. המדינה הראשונה בעולם שהביאה את החיסונים, יוצאת מהקורונה, הצלחה מדהימה. אני אומר לכם, אם הייתי עכשיו, או אם הייתם שואלים כל אדם בעולם, איזה מדינה אתה רוצה להיות בה עכשיו ולעבור את התקופה הזו, היו אומרים לכם, אני רוצה להיות בישראל. ועכשיו הדבר האחרון, ההצבעה הקרובה, שחלקכם מן הסתם תצביעו בה. בסוף, יש ממשלת ימין בראשות נתניהו, או ממשלת שמאל בראשות לפיד. עכשיו, אין לי כלום נגד השמאל, זכותם להאמין בדעותיהם, אני מכבד אותם, אני רואה בהם שותפים למדינה ציונית, אבל יש הבדל עצום בהתנהלות שלהם מול כל האתגרים שאנחנו נמצאים בהם. אנחנו צריכים ממשלת ימין בראשות נתניהו, וזו הבחירה. לא לפיד, לא סער, לא בנט. רק נתניהו, רק הליכוד.
אז תודה רבה לסגן שר הבריאות. אני חייבת להגיד שעד עכשיו התנהגתם למופת. יש לנו גם כותרת, פעם ראשונה שפוליטיקאי מחזיר זמן לאולפן. יאיר גולן, רשמת פה C. אז באמת אני מודה לכולכם, ומקווה לראות את אותה משמעת גם בשלב שאנחנו מתחילים עכשיו. שלב שאלות התלמידים, שבסופו אני מזכירה לכם, תקבלו אתם התלמידים הזדמנות להתנסות בחוויה הדמוקרטית של הצבעה. בפעם הראשונה אצלנו ההצבעה תהיה דיגיטלית, ותוצאות המדגם הגדול ביותר של הבוחרים החדשים יתפרסמו עוד היום. תוכלו לדעת איזה מפלגה ניצחה בבית הספר שלכם, ומה הנוער הישראלי כולו חושב על המפלגות השונות. אבל כל זה יקרה מאוחר יותר. תחילה בואו נשמע את השאלות שלכם. ביקשנו מתלמידים נבחרים מבתי הספר השונים הצופים במשדר לשאול שאלות את חברי הפאנל. כל שאלה תופנה לכל חברי הפאנל, ויהיה לכל נציג דקה אחת בלבד לענות על השאלה. אנחנו מאוד מבקשים להקפיד על לוחות זמנים, גם כדי לכבד האחד את השני, וגם כדי שנספיק לגעת בכל הסוגיות שמעסיקות את הנוער הישראלי. אז בואו נתחיל. השאלה הראשונה מגיעה אלינו מפיליפ רייטר, תלמיד כיתה י"ב מתיכון אורט מעלות. פיליפ, בבקשה. בשנה האחרונה תלמידי ישראל ישבו רוב הזמן בבתים. נדמה היה שהחינוך מופקר, והפתרון היחיד הוא למידה מרחוק, אשר יוצרת קשיים רבים ופערים לימודיים וחברתיים. איזה פתרון אתם מציעים להשארת מערכת החינוך פתוחה גם בצל המגפה? נתחיל עם סגן שר הבריאות, יואב קיש. המגפה איתנו כבר שנה. אי אפשר היה למצוא באמת פתרונות יותר יצירתיים מהלמידה הזו בזום? עברנו הרבה גלים במגפה הזו, יצאנו מהסגר, פתחנו את מערכת החינוך, חלק מהסיבות לחזרה לגל השני. מספטמבר באמת יש פגיעה קשה בלימודים, זה עובדתית, אבל צריך לזכור, עברנו 2 גלים שאנחנו בסופו, או אפילו יוצאים מהגל השני, שגם גבו קורבנות רבים. צריך להבין שהמוטציה הבריטית מאוד מדאיגה אותנו. אנחנו לא יודעים מה הפוקוס או מה הבעיה שלנו במגזר של הצעירים. בניגוד לגלים הקודמים, אנחנו רואים שיש יותר ויותר חולים צעירים. אנחנו מאוד נזהרים היום גם ממערכת החינוך, ולמרות זאת עושים את כל המאמצים ושמים את החינוך בראש סדר העדיפויות. הפתיחה הבאה של כיתות חטיבת הביניים תקרה בהנחה שהתחלואה תרד, ואני אומר עוד פעם, אנחנו צריכים לעשות את זה בזהירות, כי בסוף הערך המרכזי זה החיים. אנחנו לא יכולים לוותר על החיים, ואם אנחנו רואים שהמוטציה הבריטית פוגעת בצעירים, להגיד יאללה בוא נפתח את החינוך וניתן לצעירים לחזור לבתי ספר, זה יכול לעלות לנו במחירים כואבים מאוד. עידן רול, אתם הייתם נערכים אחרת? אתה מקבל את התשובות האלה שהיה צריך, שכל פעם הנגיף מפתיע אותנו? אני חושב שקודם כל פיליפ צודק, יש פה הפקרות מוחלטת של התלמידים ושל העתיד שלהם, ויש פה שנה שלמה. מילא בגל הראשון עוד לא הבנתם, אבל אז היה אפשר לעשות כל כך הרבה. קודם כל, מבינים שצריך לעשות לימודים בקפסולות. לימודים בקפסולות זה אומר כפול מקומות, כפול מורים. 2 דברים שלא קרו. יש בכל יישוב... קרו לא לכל הכיתות. אני לא סיימתי. יש בכל יישוב במדינה מוסדות ציבור שעומדים סגורים, מתנסים, בתי גיל זהב, בתי נוער. לא היה אפשר בשנה שלמה להשמיש אותם, לשים שם שולחנות וכיסאות ולייצר. אי אפשר היה, אני כבר תוכל להתייחס. לא היה אפשר לתקצב את הקפסולות. כל פעם אומרים, נעשה קפסולות, פותחים בבתי הספר ואומרים, רגע, יש עלייה בתחלואה. יש עלייה בתחלואה, כי עדיין לא תקצבתם עוד מורים. אנחנו היינו מחזירים את המורים שנמצאים בפנסיה. היינו לוקחים את כל בתי הספר להוראה ואומרים להם, חברים, אנחנו במלחמה. מעכשיו אתם מורים ומורות, מרגע זה. היינו משמישים את כל מוסדות הציבור, ויותר מזה, היינו דואגים לרשת תמיכה נפשית וחברתית וללמידה שונה, מבוססת פרויקטים באמצעות הרשת, ולא לומר, עד היום הייתם מול מורה, אז עכשיו תהיו מול מורה שנמצאת במסך. אלון שוסטר, אתם גם כן חלק, היה לכם מאוד נוח לא לקחת את תיק הבריאות וגם לא את תיק האוצר, ואולי את התיקים הקצת יותר פריפריאליים במשבר הזה, ואולי לזרוק את האחריות, גם לכשלים, שר החינוך, שר הבריאות. קודם כל לקחנו אחריות גדולה לביטחון חוץ וחקלאות, לא לשכוח. אני לא רוצה להצטרף לדמגוגיה שאומרת שלא קרה פה כלום ואפשר להחזיר את כולם ללימודים. לא, אנחנו בניהוג מאוד עדין, כמו שצריך טייס ב3 ממדים, גם על הבריאות, גם על הכלכלה, וגם על האמון של הציבור. ואני אומר שנכון מאוד שיצרנו מעצורים במפגשים חברתיים, וזה כולל גם את החינוך, אבל מה שצריך לעשות, מביא אותי חזרה לניסיון שלי כמנהל בית ספר, כמחנך
לפני 20-25 שנה, פיתחנו תוכניות לימוד שמשרד החינוך לא קידם ולא דחף אותם, והן תוכניות שמבוססות על עבודות צוות, מבוססות על למידה בקהילה, מבוססות על יכולת של האדם ללמוד לבד. זה מה שצריך יהיה לעשות, לקדם מאוד את היכולת של התלמידים ללמוד לא במתכונת פרונטלית רגילה. השר שוסטר, תודה רבה. מה יש לך לומר על זה, עורכת הדין רייטן? הם הרי לא צופים מהיציאה, הם שחקנים על המגרש. אני דווקא רוצה, אני חושבת שגם לשר קיש וגם לשר, סגן השר קיש והשר שוסטר, יש להם עבודה מאוד קשה עכשיו לנסות ולהגן ולטעון טענות ולנסות להצדיק ולשכנע את הציבור, שהציבור יודע טוב מאוד הרי מה הוא חווה ומה הוא חווה עדיין. הילדים שלי בבית, אני לא יודעת על איזה קפסולות אתם מדברים, הילדים שלי בבית לומדים, חלק לומדים וחלק אגב ממש לא, כי יש הרבה ילדים שבכלל לא מצליחים הרי ללמוד מהזום הזה והופכים להיות זומבי. יש לנו תקופה שאנחנו מסתכלים ואנחנו רואים, אנחנו הסטארט-אפ ניישן ויכולים לעשות כל כך הרבה דברים נפלאים ויכולים ארצות הברית לשים חללית במאדים ולא למצוא כאן פתרון לחינוך. הרי איזה מין דבר, איזה מין שערוריה. וכשראית את התוכנית שלהם, אני רוצה סליחה, אני לא הפרעתי לך. זה מצחיק, זה כאילו אין כלום. עם כל הכבוד, אני רוצה, אולי זה חלק מהתרבות והחינוך שצריך מחדש להחזיר, כדי לא להיכנס לדברים אחד של השני. אני פשוט לא הפרעתי לך, ואני אשמח שלא תעשה אותו דבר. כן, עכשיו, מה שאני אומרת, זה שאת רואה בכל המדינות האחרות, שהם שמו את החינוך בהתחלה, בראש סדר העדיפויות שלהם. אגב, גם כשהחרדים, כשהם הפעילו את כל הכוללים שלהם והכל, את יודעת מה? יכולתי באיזשהו מובן לבוא ולהגיד, זה הבעת אי-אמון בסדר העדיפויות. חבר הכנסת יאיר גולן. 3.5 שנים פיקדתי על פיקוד העורף, אני מבין חירום אזרחי לעומק. הדבר הראשון בחירום אזרחי זה אמון הציבור, והממשלה העבריינית הזאת איבדה את אמון הציבור, כי מתייחסים לכל המדינה אותו דבר. ערים ירוקות, צהובות, כתומות ואדומות, אותו דבר. מערכת החינוך לא היה צריך להשבית באופן מלא. בכל הערים הירוקות והצהובות היה צריך להמשיך את הלימודים. אבל עכשיו הם לומדים. עכשיו כן, אבל חודשים ארוכים השבטנו. פתחנו בירוק וצהוב עכשיו, על מה אתה מדבר? רוב השנה לא למדו. אדום לא לומד עכשיו. זין, ח', ט' וי', רוב השנה לא למדו. זה פשוט פשע נגד הדור הצעיר במדינת ישראל. אז עם המגפה שילמדו, נו באמת. אני אומר, אין לזה שום קשר למגפה. הייתי לפני שבועיים בתיכון של רמת נגב. לא היה שם חולה אחד, בסגל הרפואי הייתה חולה אחת. למה השביתו את הבית ספר הזה? אין לזה שום סיבה. כשמקבלים החלטות לא הגיוניות, לא רציונליות, שלא תואמות את המצב, מאבדים את אמון הציבור. פשוט לא נכון. אני לא יכול לעבור בשתיקה על דברים שפשוט נאמרו שהם שגויים. הצהוב והירוק נפתחו עכשיו, מי שלא מבין. עכשיו כמה חודשים אחרי היציאה מהמגפה. אז מה אתה רוצה? אל תטעה את הציבור, הם יודעים. אתם פשוט משקרים בלי בושה. להפריע זה חלק מתרבות דיון. העניין הוא שכשכולכם מדברים לא שומעים אף אחד. אז בואו נתקדם לשאלה השנייה, יש עוד הרבה נושאים לפתחנו, והיא מגיעה מיצחק, תלמיד כיתה י"ב מתיכון אוהל שם ברמת גן. הבמה שלך. במידה ובנימין נתניהו זוכה בבחירות, והליכוד המפלגה הגדולה ביותר, ובנימין נתניהו מקבל את המנדט להרכבת הממשלה. האם בידיעה שאנחנו נמצאים במשבר בריאותי, כלכלי וחברתי עמוק מאוד, תעדיפו לגרור את ישראל לבחירות חמישיות ולהעדיף את הפוליטיקה על פני האזרחים, או שתחליטו לקחת את הצ'אנס ולכנס בנימין נתניהו לממשלת חירום על מנת לפתור את המשבר ולשים את הפוליטיקה בצד רק לתקופה הזאת? אז כמובן שהשאלה הזאת מופנית לנציגי המפלגות פה שאומרים שלא ישבו עם נתניהו. אתה תקבל שאלת בונוס, אל תדאג, ואנחנו נתחיל הפעם איתך, חבר הכנסת יאיר גולן. שאלה מאוד מאוד לא פשוטה בימים אלה. אם ההכרעה עם בחירות חמישיות או ישיבה עם נתניהו, מה ההכרעה? אגב, לא צריך דקה, אפשר גם במילה. דפנה, אני אומר לך ואני אומר לכל התלמידים היקרים ששומעים אותנו כרגע. עם מושחתים לא יושבים, נקודה. אני אקח מהשנה הקשה הזו, בין היתר, ההישגים של ראש הממשלה שלנו, זה 3 מילים מאוד מאוד חזקות. סגר, עוצר לילי, ועכשיו גם אזיקים אלקטרוניים. אבל הייתה שאלה. כן, ואני רוצה לקחת את הדבר הזה הלאה ולבוא ולהגיד, הוכחנו כבר, מרב מיכאלי כבר הוכיחה שהיא לא הולכת לשבת עם בנימין נתניהו. אני לא רואה שום סיבה, שום דבר לא השתנה מאותו רגע ועד עכשיו, ואנחנו אומרים את זה בצורה מאוד מאוד ברורה. השר אלון שוסטר, אתם הרי אמרתם לא נשב, ובסוף ישבתם, אז למה שהפעם יאמינו למה שאתם אומרים? נותנים צ'אנס אחד לבן אדם. מי שנכווה ברותחין נזהר בצוננים. אנחנו נשב בתוך הממשלה,
אם נקבל את הכוח להיות שם, אנחנו הביטוח כנגד הפיתורים שלנו וחורבן הדמוקרטיה. אז כן תשבו עם נתניהו? אנחנו נמשיך בממשלה הזו ולא ניתן לו להקים ממשלה נוספת. אנחנו נעדיף להיות בתוך הממשלה כממשלת מעבר, ונלך ביחד לבחירות חמישיות, אם לא תהיה אפשרות חס וחלילה שהגוש מימין ומשמאל של אומרי צדק ושואפי אמון למדינת ישראל, אם בטעות לא נצליח לייצר את הממשלה. אז ממשלת מעבר כן, אבל אחרי זה לא. אנחנו לא נקים ממשלה עם נתניהו, אנחנו נשב בגרון, כמו שהוא אמר, אנחנו התחלואה שלו, נשב ונדאג שיהיה צדק, שיהיה משפט, שיהיה מערכת הוגנת כלפי הבריאות והכלכלה, לא נקים ממשלה נוספת גם במחיר בחירות חמישיות. עידן רול, אז אתה מאמין, אז עכשיו כן אם הוא ואחר כך יסכים, לא? אנחנו לא נקים איתו ממשלה. עידן רול. ואתם ישבתם בצד, הסתכלתם ונתתם לנו להתבוסס בדמנו, ועוד עכשיו ממשיכים להכות את השליחים שמגינים על עם ישראל בזמן הזה. אני מציע שבזמן שאתם מצטרפים לממשלות נתניהו בצורה סדרתית, תיתן לי לתת אלטרנטיבה. כמובן שאנחנו לא נשב עם נתניהו, למעשה המפלגה שכל הזמן שמרה על המילה שלה, ויודעים שלפיד ויש עתיד, אנחנו אומרים יום דבר לפני הבחירות, והוא אותו דבר יום אחרי הבחירות. אני חושב שבתקופה הזו, שאמון הציבור מרוסק, ונראה שהכל זה קומבינות וניהול לא תקין, אנשים מחפשים בדיוק את מה שלנו יש להציע. השאלה הבאה מגיעה אלינו מיונתן נצר, תלמיד כיתה י"ב, מבית חינוך ירקון במועצה האזורית דרום השרון. הנה. לאחרונה, ראש הממשלה בנימין נתניהו יצר קשרים עם ראש מפלגת עוצמה יהודית, איתמר בן גביר, הידוע כתומך נלהב בעמדותיו של הרב כהנא. ומהצד השני, גם יצר קשר עם מנסור עבאס ממפלגת רע"מ, היושבת בצידה השני של המפה הפוליטית. מה עמדתך בנוגע להרכבת קואליציה עם גורמים קיצוניים משני קצוות הקשת הפוליטית, חלקם שמאל קיצוני שחלקו מתנגד למדינה יהודית בארץ ישראל, וחלקם מן הצד השני תומכי כהנא? זו שאלה אליך במיוחד. הבנתי את האיזון, בסדר. קדימה. אני פשוט שמעתי את כל ההחרמות כלפי הליכוד מכל מי שהיה פה. אנחנו לא מחרימים את הליכוד. למה כחול לבן לא מחרימים אתכם? הכל בסדר. רק אני מבקש שכמו שאני אמרתי, תנו לי את זכותי לדבר. אנחנו נתנו הזדמנות אחת. אני מבקש, אני לא דיברתי. כולכם אמרתם דברים קשים. כולכם אמרתם דברים קשים כלפי נתניהו והליכוד. כן, הוא מוביל את הליכוד, ואתם מחרימים את הליכוד, ואנחנו לא מחרימים. אנחנו דבר אחד עושים. מי שבעד מדינה יהודית דמוקרטית מכבדים אותו, כל מי שלא, לא נכבד אותו. עכשיו, בן גביר, בג"ץ בחן את זה ואישר. כל מי אז אתה מוכן לשבת איתו בממשלה? אני לא מוכן למשחק הצבוע הזה של השמאל, שמביא מצד אחד את הרשימה המשותפת, ולפיד אומר שהם שותפים לממשלה שלו, וזה האלטרנטיבה שתבינו. לפיד והרשימה המשותפת יחד עם צער, ולכן... בואו ניתן לו להשיב, חברים, אתם ישבתם? תנו גם לקיש להשיב. אני מבין שאני רואה פה את הגוש רק לא ליכוד, רק לא ביבי, איך תקראו לו פה מולי, אבל אני אשמח אם תיתנו לי להשלים בדקה את דבריי, כי אני שמעתי 4 דקות בשקט. אנחנו לא מחרימים אף אחד שמאמין במדינה יהודית דמוקרטית. אנחנו נלחמים נגד עבאס על הקולות. אני רוצה את הקולות של הערבים שרוצים פה לחיות כאזרחים שווי זכויות במדינת ישראל, מדינה יהודית דמוקרטית, שיצביעו לליכוד. אנחנו נלחם בשבילם כמו שעשינו כל הזמן. בערבים, כמו ברשימה המשותפת, שרוצים פה מדינה פלסטינאית או דו-לאומית, נלחם עד חורמה, לא ניתן להם לנצח. הם לא שותפים שלנו, הם שותפים של לפיד. נדב ורשבסקי, תלמיד כיתה י"ב מאוסטרובסקי, רעננה. בואו נשמע אותו. היי, אני נדב, מכיתה י"ב בתיכון אוסטרובסקי, ורציתי לשאול מה התוכנית של המפלגה שלך בנושא משבר האקלים, ובפרט בעניין המכוניות החשמליות שכרגע מתקשות להגיע לארץ. כפיצוי אני אתן לך להתחיל, עידן רול. אני יכול להתייחס לבן גביר במשפט? אם אתה רוצה על חשבון משבר האקלים, בבקשה, כי לכל אחד יש דקה. נתניהו מכניס את בן גביר לכנסת, הוא מכניס בן אדם גזען להטופוב שאומר שהקהילה הגאה, שאני חלק ממנה, היא ארגון טרור, ושאין זכות קיום לי ולמשפחה שלי. קחו את זה איתכם. חצי דקה על משבר האקלים. אנחנו מחויבים מאוד למשבר האקלים, גם ברמה של איפוס פחמני עד 2050, וגם ברמה של העברה של התחבורה הציבורית לתחבורה ציבורית ירוקה, תמריצים להתקנה של פאנלים סולאריים על גגות, הפסקת המשלוחים החיים, העברה של לולים ללולי חופש. יש לנו מצע מאוד מפורש ומאוד מפורט, כי אנחנו מאמינים שהנהגה אחראית מסתכלת ואומרת זה העתיד שלנו, ואני רוצה להגיד מילה טובה למי שפה. גם אנחנו כמפלגה עשינו דרך בנושא האקלים, בזכות מחאה עולמית של צעירים שפתחו לכולנו את העיניים ואמרו לנו שזה נושא שחייבים להילחם עליו. קיש.
טוב, אני מניח שפה... אתה מוזמן גם להתייחס במילה לאסון שפקד את חופי הארץ. כן, ברור. אני רק אגיד דבר אחד מרכזי, שדיברנו על זיהום אוויר. המזהם המרכזי של אוויר במדינת ישראל זה היה שריפת הפחם. אנחנו הובלנו את מהפכת הגז הטבעי. בכנסת ה-20 נלחמנו נגד מפלגת העבודה שרצתה למנוע את זה מאיתנו, והרבה גורמים אחרים, ואנחנו מצליחים להעביר את כל משק האנרגיה של מדינת ישראל מפחם מזהם ולגז. זה הבדל עצום. אני אומר לכם, זה הדבר הכי מרכזי בכל מה שקשור לאיכות הסביבה. אין ספק שיש לנו אירוע חמור מאוד בנושא הזיהום של חופי הים עם דליפת הנפט הנוראית הזו. אנחנו משקיעים את כל המשאבים, זה בפוקוס מרכזי של הממשלה, ועושים הכל כדי לעזור לשקם כמה שיותר מהר את החופים במדינה. יאיר גולן, בבקשה. מוזר בעיניי הליכוד וההתפארות בנושא הגז, כאילו מה שנקרא, הם ייצרו את הגז, הם קברו אותו שם באדמה לפני... אתם התנגדתם לזה. רגע, אני רוצה לומר לך דבר נורא פשוט. צריך לעבור לאנרגיה נקייה. גז הוא מזהם. מי שחושב שגז זה לא מזהם, הוא פשוט לא מבין איך זה עובד. הוא גם מזהם את הים בצורה בלתי נסבלת, והוא סכנה אמיתית. מדינת ישראל שטופת השמש שמה יעד עלוב לאנרגיה נקייה ל-2030 של רק 30% מייצור האנרגיה במדינת ישראל יהיה באנרגיה נקייה. היינו צריכים לשים יעד של 50 ו-60%. אני חקלאי וירוק. אני כראש מועצה הקמתי את המרחב השקמה כמרחב מוטה שימור. אני חושב, נאבקתי נגד תחנה פחמית באשקלון. אני חושב שקבינט קרקעות שישמור על המרחב הפתוח שלנו הוא חיוני. אני משוכנע שהמאבק כנגד גז כאפשרות עיקרית לצריכה כרגע, לייצור חשמל, הוא לא נכון. זאת אומרת, אנחנו צריכים לייצר, כפי שאמר חברי יאיר גולן, אנרגיות מתחדשות ככל האפשר. אבל דבר אחד אני אומר לתלמידים, אל תלכו לקיצוניות. הלוואי שנעמוד ב-30%, הלוואי שנעבוד ב-40% בעוד 10 שנים, אבל בואו נמציא, בואו נגייס את כל היכולת שלנו להמצאה לאנרגיה מתחדשת, ונוריד את הרגולציה. אתמול הייתי בסיור במרחב השרון, וראיתי רגולציה קשה מאוד שמקשה גם בבתים, גם במפעלים, גם בחניונים, על הקמת פאנלים סולאריים. אלון, זה רק סיסמאות, מה אתה מתרגש ממרץ? אז חברים, אנחנו עכשיו בשאלה החמישית שמגיעה אלינו מיאן ארליך, תלמיד כיתה י"ב מתיכון היובל בהרצליה. הנה. שאלתי היא, איך תפתרו את הבעיה שנוצרה בישראל, מדינת חרדים בתוך מדינה יהודית דמוקרטית? מדינת חרדים בתוך מדינה יהודית ודמוקרטית, עידן רול. אגב, האם תסכימו לשבת עם חרדים? אנחנו נסכים לשבת עם כל מפלגה שמכירה במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אז עם חרדים כן, כי ליברמן אומר שלא. האיזונים בתוך קואליציה יקבעו על ידי הרכב הקואליציה, ולכן רק יש עתיד כמפלגה גדולה יכולה לייצר פה ממשלה שהיא שפויה, שהיא ליברלית, שהיא מתונה יותר. אני חושבת שזו טעות חמורה לבוא בטענות היום ולדבר על החרדים ולשים עליהם את הפוקוס. הם רק נדבך אחד מחוסר המשילות וחוסר האמון שהיה כאן בממשלה הזו. אם אני רק מסתכלת על היומיים שלושה, שבוע האחרון, ורואה למשל, שיש גניבה של חומרים וציוד מצהל, שאני רואה שיש ילדה שנאנסה בדרום. אבל מה הפתרונות שלכם? אתם תבואו עם שוטרים לעצור תלמידים חרדים? אנחנו כי להסתכל מהצד זה לא חוכמה. קודם כל, אנחנו בצד כרגע, אני מזכירה לך. אבל מה אתם עושים אחרת? כשנהיה בממשלה זה משהו אחר. ברגע שאתה מהווה דוגמה אישית, אני מזכירה לך את הסגר הראשון. כולם נשמעו להוראות האלה. לא היה, גם החרדים, וכן הצליחו בהתחלה לשים את החוק במרכז. מה קרה אחר כך? הכל הלך והידרדר. בגללנו, בגלל הציבור, לבוא אלינו בטענות על הציבור שאנחנו לא ממושמעים? לשים לנו אזיקים היום? את מבינה שזה כישלון של ההנהלה. יאיר גולן. יש 3 בעיות עם הציבור החרדי, שאני, דרך אגב, לא אני ולא מרץ, לא שונאים אותו ולא נגדו. אבל יש 3 בעיות. עוני, אוטונומיה מופרזת וחוסר השכלה. והדרך להילחם ולצאת באמת לדרך חדשה בתהליך, שהוא לא יהיה תהליך קצר, קודם כל לטפל בהשכלה. זה שבציבור החרדי אין לימודי ליבה, זה תוקע את מדינת ישראל כולה. עוד 15 שנים, 30% מתלמידי כיתה א' הם חרדים. אגב, אתם תשבו עם חרדים? שום בעיה. אין בעיה. שום בעיה. אני לא פוסל אף אחד חוץ ממושחתים וגזענים. זה היחידים שאני פוסל, כל השאר אני אשמח לשבת איתם. ואנחנו עוברים לשאלה הבאה שמגיעה מהדבה, תלמידת כיתה י"א מתיכון איתן ברנקו וייס במועצה האזורית גזר. בואו נשמע אותה. חוק הלאום הוא חוק יסוד שעבר ברוב מיוחס בכנסת, ולמרות זאת בג"ץ הסכים לדון בעתירות שהוגשו לגבי חוקיותו,
למרות שהיה מתבקש שהוא לא ידון בחוק הזה בגלל שהוא חוק יסוד. מה לדעתכם צריך להיות התפקיד של בג"ץ לגבי תיקונים בחוקי יסוד? האם יש לו סמכות להתערב ולפסול חוקים אלו? ומהם הצעדים שתנקטו על מנת להגביר או להחליש את התערבות בג"ץ בסמכויות ועבודת הרשות המחוקקת? קדימה, בואו נתחיל. עידן רול. קודם כל זו שאלה מצוינת, אדווה. אני רוצה לעשות קצת סדר בתור עורך דין עם תואר במשפט חוקתי. יש עליהום שלם שעושים פה בממשלה וגם בסניף הלא ממשלה של ימינה על כמה פוסלים פה כל היום חוקים וכמה בג"ץ מנהל את המדינה. דה פקטו עד היום נפסלו או 19 או 20 חוקים בסך הכל, והדברים בכלל כמו שהם נראים, וכמובן שהחוקים היו חוקים שיותר מתאימים לשמאל או לימין, זה לא משנה. אבל אנחנו לא בשיעור למשפט חוקתי, הייתה פה שאלה ספציפית, האם זה בסדר שמתערבים גם בחוק יסוד, חוק הלאום? במצב הנוכחי, כשלממשלה יש כוח אדיר, ואנחנו רואים שהכנסת מוחלשת והפכה להיות חותמת גומי, ואני אומר את זה בצער כחבר הכנסת, בג"ץ נשאר הגורם האחרון שעוד יכול לבקר ולפקח את הכוח השלטוני. כוח שלטוני זה דבר מאוד בעייתי, כי תמיד צריך לדאוג לזכויות המיעוט. היום אתה ברוב, מחר אתה במיעוט. מה שצריך לעשות ומה שאנחנו נעשה זה חוק יסוד החקיקה, שיסדיר את כל אופן העבודה בין שלוש הרשויות, ובעצם יוודא שהדבר הזה הופך משיח פופוליסטי של הימין לשיח שהוא באמת בונה ומאזן את הכוח. סגן השר קיש. שאלה מצוינת, המצב הפך להיות אבסורד, במקום שהקול שלכם בבחירות יישמע, אנחנו בעצם מוכתבים על ידי אותה קליקה שלא נבחרת, שמשמרת את עצמה ומוחקת ופועלת בצורה דורסנית כנגד מדיניות הממשלה. חד וחלק, הליכוד יוביל שינוי בממשלת ימין. אם אנחנו נקבל את ה-61 והקולות חייבים לבוא לליכוד. אתם כבר 10 שנים, אני מזכירה לך. בלי רוב. רק שנייה, אני מבקש בלי רוב. בנט וסער יעשו את מה שעשה ליברמן, ויקחו קולות מהימין, ולא ייתנו לנו לעשות את זה. אנחנו צריכים את הקולות בליכוד. השאלה הגדולה היא, אם לנו את הקולות האלה, מי ילחם בקורונה, מי ילחם באיראן, מי ישחרר את הכלכלה, וכן, מי יעשה רפורמה במערכת המשפט? לא יכול להיות שבית משפט, שגם במהפכה החוקתית של אהרון ברק שואב את כוחו מחוקי יסוד, עכשיו יחליט איזה חוק יסוד מתאים לו, כן או לא. יאיר גולן. שקר וכזב. מערכת המשפט שלנו היא החסם האחרון מפני ההשתלטות של הרשות המבצעת, ואחד העקרונות החשובים בדמוקרטיה זה איזון בין הרשויות. מי מפקח עליהם? אני רוצה לומר לך משהו. בית המשפט שלנו מרוסן, בית המשפט שלנו לא מתערב כמעט בענייני הממשלה, אלא כשהממשלה לא מתפקדת. והממשלה הזאת רוצה להרוס את בית המשפט בגלל שחיתותו של בן אדם אחד, בנימין נתניהו. היא רוצה לאזן. ובגלל רצונו של הימין הקיצוני, שלא יהיה פה בית משפט שיוכל לעשות בשטחים מה שהוא רוצה ולהשתלט על קרקעות פרטיות. אלה הסיבות היחידות שבגינן הימין מתנפל על מערכת המשפט. בית משפט עליון בדעות מרץ דורס את כל מדינת ישראל, ולכן זה מתאים לך. תגיד את האמת. מי שרמס את חוקי היסוד זה אתם. בגלל שבית משפט מתאים לדעות מרץ, אתה דורס את כל הממשלה. מנופחת, בזבזנית, רשלנית, יש לא יעילה. כנסת סוברנית. כי אתם לא מתחשבים בחוקי היסוד. אתה לא מוכן לקבל את כוח הציבור, את עמדת הציבור אתה לא מוכן לקבל. עורכת הדין אפרת רייטן, את גם משפטנית, דקה על העניין הזה. אני סומכת על מערכת המשפט שלנו. את יודעת למה? בגלל שהיא עצמאית ובלתי תלויה. וזה חלק מהשיטה הבסיסית של דמוקרטיה. צריך להיות 3 רשויות, וצריך שמערכת המשפט, יש לי בעיה, אני פונה לבית המשפט שיפתור לי. כשיש אי צדק, אני פונה לבית המשפט. ואני רוצה ומקווה מאוד שבית המשפט שלנו יישאר עצמאי ובלתי תלוי, ולא ייבחר על ידי הפוליטיקאים, כמו שרוצים לעשות, ולא יעבירו שם כל מיני יוזמות חקיקה או יוזמות הזוי... מי עושה ביקורת עליו? רק תתני לי תשובה לשאלה הזו. סליחה. היוזמות של הכנסת, לעשות ועדות חקירה לשופטים, לנסות להעביר חוקים, עוד מילה, להעביר חוקים שהם נגד התפיסות הדמוקרטיות ופוגעות בצורה אנושה בזכויות של כל אחד ואחד מאיתנו כאדם, כפרט וכאזרח. אני מאושרת שיש לנו את בית המשפט הזה, ואנחנו נעשה הכל אבל, סגן השר, אנחנו נעשה הכל כדי לבצר את המעמד שלו ולהשאיר אותו כך. זה בסדר, כי הוא בעמדות שלכם. משפט הימין, מה שווה בית משפט? הוא העמדות שלכם, והוא עושה מה שהוא רוצה, ואין שום כוח שמרסן את זה. בראש ובראשונה אני רוצה להתחיל דווקא עם הטריגר לשאלה, זה החוק הלאום. אני, החבר היחיד, אני חושב, בכנסת, בטח בממשלה, שעתרתי יחד עם משפחתי כנגד חוק הלאום.
כי חשבתי שהוא לא ראוי וצריך להכניס בו את הרכיב השוויוני. אבל הצבעתם נגד תיקון חוק הלאום. סליחה, תודה רבה. זה חוק מצוין. חוק מצוין, שוויוני. דילגתם כל כך יפה עד עכשיו. שאלה אחרונה, אתם מתחלקים לי. רגע, אין בו שום פגיעה בזכויות. זה מה שהייתם צריכים לבסס את עמדת מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. תנו לשוסטר לסיים את דקתו. כחול לבן התעקשה להיות במשרד המשפטים, וכל אחד שיחשוב מי הוא רוצה לראות אחרי הבחירות, את בני גנץ או את אמיר אוחנה. והשאלה הבאה שלנו מגיעה מעומר שירזי, תלמיד כיתה י"ב בתיכון אליאנס חיפה. הנה. אינני מבין כיצד תוכל ממשלה לתפקד כאשר היא מורכבת מדעות כה מנוגדות בין מרץ לישראל ביתנו, לתקווה חדשה, ליש עתיד ולמפלגות הנוספות. הרי הפערים האידיאולוגיים ביניהן עצומים. קדימה, עידן רול, אתם אלה שרוצים להקים ממשלה, שיהיה בה מקצה אחד ישראל ביתנו ובנט, ובקצה שני את מרץ ועבודה. אני מעריך את השאלה קודם כל, ואני מציע שנייה להבין איפה אנחנו נמצאים כרגע. אנחנו נמצאים בשיאו של משבר בריאותי, משבר כלכלי חריף, וכרגע מה שהציבור צריך ומה שמדינת ישראל צריכה, זו ממשלה שעוסקת בשיקום הכלכלה ובאיחוד החברה, אוקיי? אנחנו צריכים לשקם את הכלכלה, להזרים כסף לבריאות, להזרים כסף לחינוך, להזרים כסף לתשתיות כדי לייצר מקומות עבודה חדשים, להכשיר מקצועות חדשים לאנשים. אז לא תעסקו בנושאים מדיניים, לא תתעסקו בשלב הראשון, מה שהממשלה צריכה לעשות, זה להוציא את ישראל מהמשבר הכלכלי, ואת זה יש הסכמה רחבה בכל המפלגות שציינו. בבקשה, יאיר גולן. יש 3 דברים שצריך לטפל בהם, לא רק אחד. אחד, אני מסכים עם עידן, צריך לטפל בכלכלה, אבל הממשלה הזאת תוכל להיבנות סביב עוד 2 קווי יסוד. חיזוק הדמוקרטיה ונגד שחיתות. 2 הדברים שהליכוד הרס פה. כלומר, מפלגה מושחתת שהעומד בראשה הוא מושחת, ומלחמה שנלחמת נגד המוסדות הדמוקרטיים של מדינת ישראל. אבל עדיין אתם מתעלמים מהשאלה, אז לא תעסקו בכלל בנושא המדיני, לא יגיע... כן, אני מעריך, כדי לחלץ את ישראל לטווח הזמן הקצר, אז נאלץ, כשמרכיבים ממשלה כל כך רחבה, נאלץ גם מימין וגם משמאל, נושאים שלמים, לשים בצד ולא לטפל בהם, לא תהיה ברירה אחרת. אפרת רייטן? אני בטוחה שאפשר יהיה למצוא את הדרך, כמי שעוסקת הרבה מאוד בסכסוכים בין שני צדדים, שנראים מאוד מאוד קיצוניים בתחילת התהליך, אפשר תמיד להגיע לאיזשהו פתרון ואיזשהו סיום של המחלוקות האלה, וזה שוב אנחנו חוזרים לאותו עניין. מה המטרה? ומה האינטרסים. האם האינטרס באמת האמיתי יהיה להוציא את ישראל מהבוץ ולהתחיל לתקן פה את החברה, או שהאינטרס הוא לשמור על הכיסא ושרידות. זה עושה את כל ההבדל. יואב קיש, אתה רוצה להתייחס לעניין? כן, שאלה מצוינת. האמת הוא גם מצייר את המצב אחרי הבחירות. יש פה מציאות שתהיה אחד משני הדברים. או שתהיה ממשלת ימין בהובלת נתניהו. אז יגידו לך, זאת תהיה ממשלת ימין קיצונית, חרדים, בן גביר. או שתהיה פה... שר המשפטים בן גביר, בוא נדייק. זה נפלא. תודה. או שתהיה פה ממשלת ימין בהובלת נתניהו, עם הישגים מדהימים והצלחות כבירות, והבוחרים צריכים להחליט מי הם רוצים, שזה יהיה נתניהו שילחם בקורונה, ילחם באיראן ויוביל את הכלכלה, או שר האוצר הכושל ביותר של מדינת ישראל, יאיר לפיד, כי זו אלטרנטיבה, ואני פונה פה בעיקר למי שחושב להצביע לגדעון או לבנט. אם אתם תיתנו את הכל שם, השאלה הזו תתגשם. אתם תצטרכו להסביר איך הם יעבדו יחד עם מרץ ועם העבודה. אם תיתנו את הכל לליכוד, תהיה פה ממשלת ימין, וזו התשובה לשאלה. אלון שוסטר. כחול לבן, הקלאסית, בו יוראי ואני היינו ביחד, הוכיחה שאין ימין ואין שמאל, יותר נכון, יש דעות ימין ויש דעות של ימין ושמאל. רק ביבי ורק לא ביבי. יש דעות ימין ושמאל, ואנחנו מסוגלים לשבת ביחד. הנסיבות יכולות לגרום לפירוק, והנסיבות של התנגדות, לא רק למושחתות, את זה עוד נראה במשפט, אלא לשקרנות של נתניהו. אין כאן פסילה אישית של הליכוד בשום פנים ואופן, אלא של האדם נתניהו. ואנשים יקרים, מימין ומשמאל, אנשים ישרי דרך, יכפיפו את עמדותיהם המדיניות לטובת שיקום הבריאות, שיקום הכלכלה ושיקום ישראל מנתניהו. אז תודה רבה לכם, חברים. משחררים אתכם להמשך היום שלכם. מסתיים החלק הראשון של פאנל הבוחרים החדשים. מיד החלק השני עם עוד 5 פוליטיקאים שנסו להתחרות על הלב שלכם. התלמידים, אני רוצה להודות לחבר הכנסת וסגן שר הבריאות יואב קיש, לשר החקלאות ופיתוח הכפר, חבר הכנסת אלון שוסטר, לחבר הכנסת עידן רול, לעורכת הדין אפרת רייטן ולחבר הכנסת יאיר גולן. לכם התלמידים, אני רוצה להזכיר שוב שבסוף המשדר הזה תיפתח הצבעה דיגיטלית, אתם תצביעו, תשפיעו ותשמיעו את כולכם.
ברוכים הבאים לחלק השני של פאנל הבוחרים החדשים. איתנו כ-30 בתי ספר שונים ואלפי תלמידים צופים במשדר, ויוכלו גם להצביע בהמשך. מדובר במדגם הגדול ביותר של הבוחרים החדשים, קהל חשוב שמאוד מעניין ומסקרן את המפלגות. כפי שציינו, בגלל מגבלות הקורונה, אנחנו מנהלים את פאנל הפוליטיקאים בשני חלקים, בכל חלק 5 פוליטיקאים, וזה הזמן להציג את חברי הפאנל השני שלנו. הוא עורך דין במקצועו, היה בעבר מנכ"ל משרד הקליטה והעלייה, והוא מספר 2 במפלגת ישראל ביתנו, חבר הכנסת עודד פורר. הוא יושב ראש ועדת החוץ והביטחון, במערכת הבחירות הזו הוא מייצג את מפלגתו של גדעון סער, תקווה חדשה, חבר הכנסת צבי האוזר. שלום, שלום. הוא פנים חדשות בפוליטיקה הישראלית, מחנך, יזם חברתי וחינוכי, ייסד את המדרשה למנהיגות ציונית תבור, ומספר 5 במפלגת ימינה, עמיחי שיקלי. הוא דוקטור לפילוסופיה פוליטית והקול היהודי מטעם מפלגת חד"ש בסיעת הרשימה המשותפת, חבר הכנסת ודוקטור עופר כסיף. שלום וברכה. גם הוא רכש חדש בפוליטיקה, עורך דין ומייסד התנועה למשילות ודמוקרטיה, מייצג את מפלגת הציונות הדתית של סמוטריץ' ובן גביר, עורך הדין שמחה רוטמן. אני מזכירה לכם, כמו בסבב הקודם, לכל אחד מחברי הפאנל יהיו 3 דקות בדיוק כדי להציג את המצע של המפלגה שלהם. לאחר מכן נגיע לשלב שאלות התלמידים, שבו נציגי המפלגות ישיבו לשאלות שאתם שלחתם מהבית. אז אני מזמינה את הדובר הראשון שלנו, חבר הכנסת צבי האוזר, מתקווה חדשה. אנא תפוס את מקומך בעמדת הנואמים. 3 הדקות שלך מתחילות עכשיו. בוקר טוב. בחודש מרץ 1993, הייתי בן 24, קיבלתי טלפון שאפשר להגיד אולי שינה את החיים שלי. בקו השני היה חבר כנסת צעיר נמרץ, נדמה לי אז בן 44, בנימין נתניהו שמו. הוא הציע לי להיות הדובר שלו, והוא אמר, הוא מתכוון להיות ראש ממשלה. זאת הייתה החלטה, בעיניי קודם כל, ברמה האישית, האם להמשיך במסלול של סטודנט למשפטים, אחרי זה עורך דין במשרד, ומה שקרה ללכת לעשות כסף, או ללכת ולשנות מציאות. החלטתי שבחיים שלי אני מקדיש אותם כדי לשנות מציאות. ומאותה החלטה עשיתי הרבה מאוד דברים. הייתי מזכיר ממשלה, הייתי יושב ראש מוזיאון, ובשנתיים האחרונות אני חבר כנסת. ההחלטה הזאת לשנות מציאות הייתה בגלל תפיסות העולם שהיו לי. תפיסות עולם שמבוססות על זה שמדינת ישראל צריכה להיות מדינה יהודית דמוקרטית, מדינה חזקה, בטוחה, מדינה שתהיה אור לגויים, מדינת מופת. אני מבין והבנתי מגיל צעיר שבישראל היא עוד לא סיימה את 100 הראשונה של העצמאות שלה, ובמאה הראשונה כדי להקים מדינת מופת צריכים אנשים טובים לבוא, לאכלס, לקחת אחריות ולשנות מציאות לטובה. תפיסות העולם האלה, גיבשתי אותם כבר מגיל צעיר, מגיל 16 האמת. בגיל 16 פגשתי חבר לדרך, גדעון סער. שם גיבשנו את התפיסות ואת העמדות שלנו, וחלמנו שיום אחד ניקח את המושכות, ניקח אחריות ונעשה את המקום הזה מקום טוב יותר לחיות בו. לפני 3 חודשים הגשמנו את החלום. גדעון סער ואני קמנו את תקווה חדשה. הגיעה העת לקחת את המושכות, להמשיך הלאה ולממש את אותם חלומות. אז אני פונה אליכם. תפיסות עולם וחלומות חולמים מגיל 16, 17, 18, לאחר מכן מגשימים. יכול להיות שכל אחד מכם קבל טלפון, אולי מגדעון סער, אולי ממני, אולי ממישהו אחר, ותוכלו אתם להשפיע ולעשות את המדינה הזאת מקום טוב יותר לחיות בה. ועד אז יש לכם פתק הצבעה, ב-23 במרץ, שימו תקווה חדשה, תביאו את השינוי, תנו לנו את האמון שלכם. תודה רבה. תודה רבה, חבר הכנסת צבי האוזר. אז מי יודע, אולי עכשיו לידכם יושב המתמודד הבא על ראשות הממשלה. אני מזמינה בינתיים את הדובר השני לפאנל הזה, חבר הכנסת עופר כסיף. אנא תפוס את מקומך בעמדת הנואמים. 3 הדקות שלך מתחילות עכשיו. שלום, בוקר טוב לכולם. אני חבר כבר הרבה מאוד שנים במפלגה הקומוניסטית ובחד"ש, החזית הדמוקרטית לשלום ולשוויון, ואנחנו יחד עם שותפותינו
עוד שתי מפלגות, מפלגת תע"ל ומפלגת בל"ד, אנחנו מרכיבים את הרשימה המשותפת. הרשימה המשותפת למעשה היא הרשימה היחידה שבאמת מייצגת תפיסה דמוקרטית. אנחנו מייצגים תפיסה דמוקרטית משום שאנחנו לפחות מדברים על 3 דברים שמרכיבים יסודיים בכל משטר דמוקרטי, שבלעדיהם, בלי המרכיבים הללו, אי אפשר לדבר על דמוקרטיה, אלא רק אם זו רטוריקה ריקה. דבר ראשון, אנחנו מתנגדים באופן נחרץ לכיבוש. ישראל מנהלת כיבוש אלים, ברוטלי, שמונע ממיליוני אנשים זכויות בסיסיות, מחופש הבחירה ועד חופש התנועה, חופש הביטוי וכן הלאה, בכל השטחים הכבושים שישראל כבשה ביוני 1967. מי שחושב שיכולה להיות דמוקרטיה עם כיבוש ששולל ממיליוני אנשים זכויות בסיסיות, פשוט או משקר או שלא יודע על מה הוא מדבר. אין דמוקרטיה עם כיבוש, ואין צדק עם כיבוש. אנחנו הגורם היחיד שאומר חד משמעית לא לכיבוש, נסיגה מוחלטת של ישראל מכל השטחים שכבשה ב-1967, והקמת מדינה פלסטינית עצמאית לצידה של מדינת ישראל בכל הגדה המערבית, רצועת עזה וירושלים המזרחית, שגם היא כבושה. זה מרכיב ראשון, ואני אומר לכולכם, בעיקר לצעירים שבכם, אנחנו רוצים עתיד טוב לכולנו, יהודים, ערבים ואחרים. לא יהיה עתיד כזה עם הכיבוש. זה מרכיב ראשון. המרכיב השני, שהוא גם במידה רבה נגזר מהכיבוש, זה הגזענות והאפליה בתוך מדינת ישראל עצמה. מדינה שאיננה מכירה בשוויון מלא בכל המובנים, שוויון אזרחי, חברתי, כלכלי ולאומי, לכל אזרחיה, גם היא לא תהיה מדינה דמוקרטית לעולם. מדינת ישראל לא רואה את עצמה כמדינת כל אזרחיה. לא יכולה להיות דמוקרטיה בלי מדינת כל אזרחיה. הדמוקרטיה המודרנית, להבדיל מהקלאסית, אתונה וכן הלאה, הדמוקרטיה המודרנית נשענת על עיקרון אחד מאוד פשוט, שממנו נגזרים דברים רבים אחרים. אבל העיקרון הפשוט הזה אומר, כל מי שמושפע מהשלטון צריך שתהיה לו האפשרות להשפיע על מי הוא השלטון. זה לא מה שקורה בתוך ישראל, בטח לא באופן שווה, לכן גם פה אי אפשר לדבר על דמוקרטיה באופן מלא. הדבר השלישי הוא שוויון חברתי-כלכלי. כפי שהקורונה הראתה, לא יכול להיות שוויון כאשר אין שוויון חברתי-כלכלי. עופר כסיף, גם זה תודה אנחנו רבה. מייצגים. על שאר הדברים אנחנו נדבר בפאנל. תודה רבה לך, ואני מזמינה עכשיו את הדובר השלישי בפאנל, חבר הכנסת עודד פורר. אנא, תפוס את מקומך בדוכן הנואמים. 3 הדקות שלך מתחילות עכשיו. שלום לכולם. אי אפשר לפתוח מבלי להתייחס לדובר הקודם, לפחות במשפט אחד, עם לא יכול להיות כובש בארצו, ותזכרו את זה בכל דבר שתעשו. אבל בואו נדבר על הבחירות הקרובות, כי הבחירות הקרובות הן הבחירות אולי הגורליות ביותר לעתידה של מדינת ישראל, איך היא תיראה לא רק בשנים הקרובות, אלא בעשור הקרוב. האם אתם תגדלו כאן ותגדלו את הילדים שלכם במדינה חרדית, קיצונית, פונדמנטליסטית, שכפופה לגחמות של הקבוצות הקיצוניות ביותר ביהדות, או שנהיה מדינה ציונית, ליברלית, חופשית, של חיה ותן לחיות. על זה נלחמת ישראל ביתנו, אולי המפלגה היחידה שמציגה היום בבחירות לכנסת, אג'נדה ברורה שמדברת לא רק על זה שצריך להחליף את השליט, אלא על כך שצריך להחליף את השלטון. כי אם מתחלף נתניהו, אבל נשאר עדיין תלויים בידיהם של אריה דרעי וליצמן, לא נוכל לשנות את מה שאנחנו רוצים לשנות. אנחנו רוצים לייצר כאן מדינה בדיוק כפי שחלמו האבות המייסדים, ז'בוטינסקי והרצל, מדינה שבה כל אזרח יכול לחיות את חייו כפי שהוא רוצה, תוך ההבנה והאמונה שמדובר במדינה יהודית ודמוקרטית. ולכן אנחנו מחויבים לכך שיהיו נישואים אזרחיים במדינת ישראל, כי אנחנו לא מוכנים להשלים עם מצב שבו בכל רגע נתון משרתים בצה"ל 5,000 חיילים שיכולים למות על קידוש השם במדינת ישראל, אבל כשהם ירצו להתחתן, המדינה שולחת אותם לקנות כרטיס טיסה ולעשות את זה בחו"ל. אנחנו מחויבים לכך שבמדינת ישראל יהיה גיוס לשירות לאומי או שירות צבאי לכולם. לא אכפת לי מה אתה אוכל לארוחת בוקר, לאיזה אלוקים אתה מתפלל בצהריים, ועם מי אתה הולך לישון בלילה. אתה אזרח במדינת ישראל, אתה נושא בנטל, אתה עושה שירות צבאי, אתה עושה שירות לאומי, לוקח חלק מכל הפאזל הזה. לזה מחויבת ישראל ביתנו,
ולהבדיל מהמפלגות האחרות, אנחנו גם מניה בטוחה. ישראל ביתנו הוכיחה לאורך כל הדרך שמילה שלה זאת מילה, אג'נדה זאת אג'נדה, ואנחנו מחויבים אליה, נילחם עליה ונצליח לעשות את זה. עשינו את זה כשישבנו בקואליציה, עשינו את זה גם מהאופוזיציה, והצלחנו לחוקק את החוקים הנדרשים מהאופוזיציה, ונעשה את זה גם בהקמת הממשלה הבאה. ולכן אני אומר לכם, הכל שאתם תיתנו בבחירות האלה יקבע איזה ממשלה תקום כאן. האם תקום כאן ממשלה שעסוקה בחלוקת הכיסאות והאתננים הפוליטיים וההטבות, כל אחד שרוצה את התפקיד הזה או התפקיד אחר, או תקום כאן ממשלה שתהיה מחויבת לאג'נדה הזאת. תזכרו, את כיתה א' ב-1.9.2019 התחילו 44% מהתלמידים שהם שייכים או למגזר החרדי או למגזר הערבי. זה אומר שבעוד כ-10-12 שנה, מבחינת פוטנציאל הגיוס, יהיו רק 50-56% מהציבור. אפשר לגייס לצה"ל ולהסביר לכם שאתם משרתים, אבל החברים שלכם לא. על זה אנחנו נלחמים, ואני מבטיח לכם שנהיה מחויבים כפי שהיינו עד עתה. תודה רבה, חבר הכנסת עודד פורר. אפילו חייבת לך 2 שניות. עכשיו מזמינה את הדובר הרביעי, שמחה רוטמן. אנא תפוס את מקומך בעמדת הנואמים, נציג הציונות הדתית בפאנל הזה. 3 הדקות שלך מתחילות עכשיו. טוב, 3 דקות, זה כמעט כמו 3 סרטונים באינסטגרם, אבל אני חושב שהנקודה המרכזית, שמענו עכשיו אנשים, אני מניח שגם בחלק הראשון שמענו אנשים, יש מפלגה אחת ויחידה, לצערי, אני איש של שוק חופשי באופי, אני הייתי מאוד מאוד רוצה שתהיה תחרות, אבל שבאמת מציעה סט של ערכים, לא החרמות אישיות, לא אם זה נשב, אם זה לא נשב, לא כל הוויכוחים הפרסונליים, מי ינהל יותר טוב את משרד המשפטים, משרד האוצר או משרד הבריאות, אלא באמת שאלה של דרך וערך. מדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית. אין כזה דבר מדינה דמוקרטית שאיננה מדינת לאום, פשוט אין דבר כזה, זה לא עובד, וגם אין דבר כזה מדינת לאום שהיא לא מדינה דמוקרטית, כי אם הלאום, העם, לא יכול להשפיע איך המדינה תראה, זו לא מדינה דמוקרטית. מה שקורה במדינת ישראל בשנים האחרונות, האמת היא, ב3 העשורים האחרונים, היכולת שלנו, הפתק שלכם, שאתם תבואו כמצביעים פעם ראשונה לקלפי, אבל אני חוויתי את החוויה הזאת כבר כמה וכמה מערכות בחירות, מצביעים, שמים פתק בקלפי, וממש לא משנה מה בוחרים. ממש לא משנה מה מצביעים. בסופו של דבר, מישהו אחר קובע את הערכים הבסיסיים ביותר של חיינו. אנחנו בציונות הדתית אומרים, הערכים הבסיסיים של חיינו הם שלנו, אנחנו נקבע אותם. דבר ראשון, זהותה היהודית של מדינת ישראל. הזהות הזאת נמצאת בסכנה מהרבה מאוד סיבות. בין היתר, אנחנו מגלים שמגיעים לארץ הרבה מאוד אנשים שהם לא שותפים לחזון להקים פה מדינה יהודית. יש גם אנשים פה במדינה שלא ממש רוצים את זה, אבל ברוך השם הם מיעוט. לאט לאט העם היהודי עלול להפוך למיעוט בארצו. את הדבר הזה אנחנו צריכים ומתחייבים למנוע. יש נושא מאוד מאוד מרכזי, החינוך לערכים, החינוך לדרך, החינוך לזהות יהודית. הדבר הזה גם הוא, המצע אולי הכי ארוך שהצענו בציונות הדתית, עוסק בתחום החינוך. וכמובן, הנושא שלא הצגתי את עצמי בהתחלה, אז מי שעוד לא מכיר, ייסדתי את התנועה למשילות ודמוקרטיה לפני 8 שנים, כתבתי את הספר מפלגת בג"ץ מתוך אותו משפט פתיחה שלי. מי שיקבע זה אתם, זה אנחנו, נבחרי הציבור, בעזרת השם, שאתם תבחרו. אם אנחנו ניתן ליועצים משפטיים או לשופטים או לכל מיני גורמים אחרים שלא עומדים ולא נושאים באחריות מול הציבור, ניתן להם להחליט את הערכים הבסיסיים של חיינו, אנחנו נגלה שלמרות שבסוגיית הגיוס אפשר להגיע להסכמות, גם פה בפאנל וגם בתוך הכנסת. הכנסת כבר הגיעה 3 פעמים לפתרונות מוסכמים על רוב סיעות הבית. מה עושים עם סוגיית הגיוס? זה היה אמור לייצר איזשהו מנגנון הדרגתי. בג"ץ ביטל פעם אחר פעם אחר פעם את חוקי הגיוס. מה עושים עם המסתננים? הכנסת הגיעה להסכמה 4 פעמים, בג"ץ ביטל פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם את הפתרונות בתחום המסתננים. אנחנו יכולים לשמר את המריבות שבינינו שקוראות אותנו לגזרים, ואנחנו יכולים להגיע לפתרונות מוסכמים בדיונים ובפשרות. ואם אנחנו לא ניקח אחריות על עצמנו, אם אנחנו לא נצביע לציונות הדתית שאומרת רק העם יחליט, אנחנו לעולם לא נפתור את הבעיות הללו. תודה רבה, עורך הדין שמחה רוטמן, והדובר האחרון שלנו, עמיחי שיקלי. אנא תפוס את מקומך בעמדת הנואמים. 3 הדקות שלך מתחילות עכשיו.
שלום תלמידי ישראל, אם יש ציבור שחווה בשנה האחרונה איך נראית מדינה שלא מסוגלת להתנהל, אם יש ציבור שמבין מה זה מדינה בכאוס, זה אתם הסטודנטים, אתם התיכוניסטים, ואנחנו רואים את זה כמעט בכל תחום, אנחנו רואים את זה בהתנהלות במשבר הקורונה, אנחנו רואים מה קרה בנמל התעופה בן גוריון, שלא נעשו בדיקות, אלפי ישראלים תקועים, אנחנו רואים איך נראית מערכת החינוך, והמצב הזה לא יכול להימשך. מעבר למה שקורה בתחום הקורונה, אנחנו רואים גם מה קורה בתחום המשילות, בנגב, בגליל. אתמול הייתי אצל אריה שיף, אדם מבוגר בן 71, שהתמודד עם פורצים ואיבד את חירותו. מואשם בהריגה. אנחנו רואים את האונס שהיה לפני כשבוע באחד מיישובי הנגב, מציאות שהיא מציאות בלתי נסבלת. השבת הסדר וטיפול בקורונה, בכלכלה ובאובדן המשילות בנגב נמצאים בראש סדר העדיפויות של מפלגת ימינה. בראש מפלגת ימינה עומד נפתלי בנט, אדם שהוכיח גם בעשייה הצבאית, גם בעשייה הביטחונית, קבלות וביצועים, הצלחות בתחום ההייטק, בתחום הקורונה, ניהל בצורה איכותית ביותר כשר ביטחון את משבר הקורונה, וכנראה ניהל את זה טוב מדי ולכן גם פוטר מתפקידו. מה שמפלגת ימינה מציעה זה שינוי בכל מה שקשור בנושאים האלה של משילות, של בריאות, ומעל הכל בואו נזכור, מפלגת ימינה היא מפלגה ציונית שחרתה על דגלה אהבת ישראל. זו מפלגה שבאה לחבר בין ישן וחדש, בין דתיים וחילונים, מפלגה שלא שונאת אף אדם ולא מחרימה אף אדם, ושואפת לחבר את אזרחי ישראל יחד. מפלגת ימינה תחתור להעמקת החינוך הציוני, החינוך לאהבת ישראל, להכרת המורשת. אנחנו נמצאים בשבוע שציינו את י"א באדר, טרומפלדור, דמויות שצריכים להמשיך וללוות את צעירי ישראל גם הלאה לאורך השנים. בואו נאמר כמה דברים תכלס. מפלגת ימינה היא מפלגה שגם מציגה תוכניות ברורות. אחת התוכניות הבולטות היא בתחום הכלכלי. ישראל נמצאת במשבר כלכלי עמוק. מפלגת ימינה הציגה את תוכנית סינגפור, תוכנית שעניינה צמצום הסקטור הציבורי ששואב כסף מהציבור וחיזוק הסקטור הפרטי באמצעות הורדה דרמטית של מיסים. אם זה מס הכנסה ואם זה מס חברות, התחייבות למקסימום 22 משרדי ממשלה, בלי כל מיני משרדים מיותרים, כמו משרד לענייני מודיעין ומשרד לשיתוף פעולה אזורי. נבחרת ימינה מציגה גם רשימה של אנשי עשייה שיש להם קבלות, אם זה דודי, ראש עיריית שדרות, שידע להתמודד עם משברים קשים בעירו, אם זו איילת שקד, שהייתה שרת משפטים מצוינת, אם זה כהנא, וגם עבדכם הנאמן, כולנו מגיעים מרקע של עשייה, סופרים אתכם ורואים אתכם, אכפת לנו מכם, אכפת לנו מאזרחי ישראל, ואנחנו מחויבים אך ורק לכם. חג פורים שמח. תודה רבה, עמיחי שיקלי. זהו, שלב הצגת המצעים מסתיים, ומיד נתחיל בשלב שאלות התלמידים. אני מזכירה לכם שמיד בסוף החלק הזה תיפתח ההצבעה הדיגיטלית. אתם התלמידים תקבלו הזדמנות להתנסות בחוויה הדמוקרטית של הצבעה בפעם הראשונה. תוצאות המדגם הגדול ביותר של הבוחרים החדשים יתפרסמו עוד היום, ותוכלו לדעת איזו מפלגה ניצחה בבית הספר שלכם, ומה חושב הנוער על המפלגות שלנו. אבל לפני שנגיע לשלב ההצבעה, השאלות לכל נציג בפאנל תהיה, שימו לב, דקה אחת בלבד לענות על כל שאלה. אנחנו מבקשים להקפיד כדי שנספיק לגעת בשלל הנושאים שמעסיקים את התלמידים. השאלה הראשונה לפאנל הזה מגיעה מנוי צמח, תלמידת כיתה י"ב באורט גבעתיים. בואו נשמע אותה. בשנים האחרונות חלה התחשבות רבה מצד ראש הממשלה בחרדים, ובעקבות כך השפעתם בממשלה עלתה. ולי כתלמידה זה מאוד מפריע. מה תעשו כדי לשנות זאת? בוא נתחיל איתך, עורך הדין שמחה רוטמן, שותפים טבעיים של ראש הממשלה. האם גם בממשלה הבאה החרדים ייתנו את הטון? חרדים הם ציבור חשוב במדינת ישראל, אני ממש לא חושב שיש צורך אותם לנטרל את הקול שלהם, לגרום להם לא להשפיע או לגרום להם לא לפעול בכנסת באמצעים הדמוקרטיים שיש ברשותם. אני חושב שבהחלט צריך, וכמו שאמרתי, כבר היו בעבר חקיקות וחוקים שבהם הגיעו להסכמות עם החרדים, למהלכים של שילוב, למהלכים של שילוב בשוק העבודה, בצבא. הרבה מאוד מההסכמות הללו, אגב, שהיו חתומים עליהם גם סיעות כמו יש עתיד. יאיר לפיד הצביע בעד חוק גיוס שבוטל על ידי בג"ץ. כלומר, זה לא איזה משהו שרק, גם כאשר בממשלה החרדים לא היו בממשלה, גם החוק הזה בוטל על ידי בג"ץ, עצר את שילוב החרדים. החרדים ברובם רוצים להשתלב בחברה הישראלית, הם שותפים מלאים לחזון של מדינה יהודית ודמוקרטית, ולא צריך לנטרל את הקול שלהם. קודם כל חשוב להדגיש וחשוב שהתלמידים יבינו.
לא מדובר על הכוח של החרדים, מדובר על הכוח של המפלגות החרדיות ושל המנהיגות החרדית, של אריה דרעי, של ליצמן, שהם הפכו להיות בעצם ראשי הממשלה האמיתיים. עכשיו, הסיפור הוא לא האם הם יהיו חלק או לא יהיו חלק, הם צריכים לשבת באופוזיציה, כי אי אפשר יהיה להעביר אג'נדה אזרחית שעליה אנחנו מדברים, שעליה אנחנו נלחמים, של גיוס לכולם. ראינו את זה, הם לא מאפשרים להעביר את זה. אי אפשר להעביר אג'נדה. אבל הם אזרחים כמו כולם, למה שלא יהיו חלק מהממשלה? למה שלא יתגייסו? נכון, אז למה שלא יתגייסו לצה"ל? העובדה היא שלא ש"ס ולא יהדות התורה יאפשרו גיוס של כל אזרח ואזרחית במדינת ישראל. חבר הכנסת האוזר שיושב פה לידך, אתם במפלגת תקווה חדשה שואפים לשתף פעולה עם מפלגתו של אביגדור ליברמן בסבב הבא. הם אומרים לא חרדים. אתם, אנחנו יודעים, מחזרים אחריהם נמרצות כדי לשבת איתם בממשלה. איך זה יעבוד? תראי, קודם כל קואליציות מקימים אחרי הבחירות, אבל צריך להבין אבל רצוי שנדע לאן אתם שואפים. רצוי לאן שואפים. אנחנו נקים ממשלה רחבה שהיא לא תהיה תלויה בחרדים. אנחנו לא מחרימים את החרדים, אנחנו לא חושבים שממשלה הזאת צריכה להתנהל על פי תכתיבים של חרדים. אנחנו מבהירים דבר אחד. לא תהיה כפייה דתית במדינת ישראל, תהיה ממשלה שתאפשר לחיות ולכבד כל אחד בדרכו. חרדים יכולים, ואני פוסל אותם, יכולים להיות שותפים, הם לא יכולים לכפות ולהכווין את כל פעולותיה של ממשלה בדברים שבה יש מחלוקת בין חרדים לחילונים. עמיחי שיקלי. אז אני רוצה להתייחס לנוי, אני חושב שהיא אמרה לי על התחשבות בחרדים. תפקידה של כל ממשלה הוא להתחשב בכל אזרח, וזה כולל ערבים וזה כולל חרדים. זה קודם כל מבחינת תפיסה דמוקרטית. זה כולל חילונים. לכן התחשבות זה ודאי דבר חיובי. עכשיו, הבעיה היא מצב שבו החרדים הם קובע טון ועל פיהם יישק דבר. זה מצב שימינה לא תקבל. והמשימה הלאומית של מדינת ישראל, המשימה הלאומית של מדינת ישראל היא לשלב את החרדים חזק בכלכלה, לעודד אותם, לתמרץ אותם לצאת לעבוד, את הנשים החרדיות, את הגברים החרדים, ולחזק את כלכלת ישראל, כי זה מגזר גדול מדי כדי שהוא לא יהיה שותף מלא לשוק העבודה וגם לשירות אזרחי או צבאי. אני חושבת שאחד הדברים שהתלמידים שלנו אולי פחות יודעים זה עד כמה חברי הרשימה המשותפת ביום-יום משתפים פעולה עם חברי הכנסת החרדים. יש מין ציר כזה של שומרי דת משני הכיוונים שעובדים יחד בכנסת. לא הייתי קורא לזה, לא הייתי מתייחס לעניין הדתי, כי זה לא העניין העיקרי. אני רוצה להגיד פה כמה דברים בקצרה. דבר ראשון, אנחנו ברשימה המשותפת מתנגדים באופן נחרץ לעליהום, הלפעמים כמעט אנטישמי כנגד החרדים. החרדים, יש לנו איתם ויכוח אידיאולוגי. וזה בסדר שיהיה ויכוח אידיאולוגי, אבל זה לעולם לא יכול ואסור שיתפוס כיוון גזעני, מתלהם ואנטי-חרדי. גם אנחנו נגד כפייה דתית בכלל, אבל אנחנו בעד חופש הדת, ואנחנו בעד זכותו של כל אדם לחיות על פי אמונתו, כולל החרדים. אז עד עכשיו התנהגתם יפה, נבחן אתכם גם בהמשך. השאלה הבאה מגיעה אלינו מאודליה ישראלביץ', תלמידת כיתה י"ב בתיכון עירוני י"ד בתל אביב. במה שלך, אודליה. בתקופה האחרונה אנו עדים ליותר ויותר מקרי אלימות והתעללות כלפי ילדים מהגננות והסייעות במוסדות חינוכיים. בגנים כמעט ואין מצלמות ויש מחסור עצום במפקחים על הגנים. אני רציתי לדעת ולשאול מה המפלגה שלך תעשה כדי למנוע או כדי לצמצם את תופעה הזו בעתיד. תודה רבה. ואני מרשה לעצמי להוסיף על השאלה של אודליה, אם תוכלו גם התייחסות לנושא אלימות כלפי נשים, רצח נשים בחברה. בואו נלך לפי הסדר. עמיחי שיקלי, בבקשה. כן, אז שאלה חשובה מאוד של אודליה, ובאמת הסוגיה הזו של אלימות, אנחנו רואים אלימות גואה. אני חושב שאלימות, שורש המילה אלימות היא אילמות, חוסר יכולת לתקשר, היא בשפה. אנחנו רוצים לשים לב איך אנחנו מדברים עוד לפני ספר החוקים. באשר לענישה, מדינת ישראל תהיה חייבת להחמיר את הענישה ולהרתיע בעלים או בעלת מעון שחושבת לרגע להרים יד על ילד או של אדם להרים יד על בת זוגו. אני חושב שהמציאות הנוכחית במדינת ישראל היא לא פחות ממזעזעת. אנחנו נהיה חייבים ללכת לחקיקה שתגביר את הענישה ושתייצר הרתעה מקסימלית למול כל אדם שיעלה בראשו להרים יד על אדם אחר. חבר הכנסת פורר. אתה גם היית יושב ראש הוועדה. אני עדיין יושב ראש הוועדה. עדיין יושב ראש הוועדה לקידום מעמד האישה. מעמד האישה ושוויון מגדרי, אבל לפני, אני רוצה ראשית להשיב לאודליה. הסיפור של החינוך לגיל הרך הוא אחד הדברים ההזויים במדינת ישראל, שמי שאחראי על החינוך בגיל הרך זה בכלל משרד העבודה במעונות היום, ואין שום פיקוח אמיתי
על גני הילדים מתחת לגיל 3, זה צריך להיות באחריות המדינה. המדינה צריכה להבין שהחינוך מתחיל ממש מגיל 3 חודשים, מרגע שהאימא חוזרת למעגל העבודה, הילד צריך להיות במסגרת חינוכית שהיא מסגרת חינוכית מפוקחת. אבל איך יעשו פיקוח כשסדרי העדיפויות הם עקומים? ופה צריך להבין, אנחנו מדברים על כמה עשרות בלבד שמפקחות על מה שקורה בגנים האלה, לעומת למשל 20,000 משגיחי כשרות. יש פה סדרי עדיפויות שאותם צריך לשנות. חבר הכנסת האוזר. כן, אני אתחיל דווקא מאלימות נשים, וכולם אוהבים לזרוק על המדינה ועל הממשלה. השאלה מה אנחנו עושים. ואני יכול להגיד לך שאני עמדתי במשרד ראש הממשלה וראיתי הטרדה של אישה, היה אפשר לעצום עיניים ולהמשיך הלאה. אבל צריך קודם כל להרים את הדגל. כל אחד מאיתנו, זו צריכה להיות ההכרעה החברתית. זה מה שכל אחד מאיתנו צריך לעשות בגבולות גזרה שלו, באחריות שלו. השאלה הבאה שלנו מגיעה מאדם סקוט, תלמיד כיתה י"ב מאורט גוטמן נתניה. הנה. בשנה-שנתיים האחרונות לקראת הבחירות שנערכו, הובטחו הבטחות רבות מצד מפלגות שונות לגבי סיפוח עמק הירדן מחלקים מאזור C. כבן אדם שיגויס על ידי הצבא תוך חצי שנה ואולי יצטרך לבצע את הסיפוח על האדמה או להגן מפני פיגועי תגמול, זה נושא חשוב לי. האם המפלגה שלכם מתכוונת לבצע סיפוח כלשהו בשטחים? ואם כן, היכן? האם הסיפוח יקיף רק התנחלויות יהודיות או שטח רציף? אם שטח רציף, האם התושבים הערביים יהיו זכאים לאזרחות ישראלית? יפה, אז קודם כל בקיאות בפרטים, שפו, ויש לנו פה 4 מפלגות ימין, שאני מאוד אשמח לזהות את ההבדלים ביניהם בסוגיה הזאת, וכמובן את עופר כסיף, אולי ניתן לך הפעם להתחיל בסוגיה הזו. מה דעתך על הסיפוח? על מה תחיל ריבונות? על מה כפי שאני אמרתי קודם... רק על ההתנחלויות או גם על... כפי שאני אמרתי קודם, אני עכשיו אהיה יותר חריף, כי יש לי קצת יותר זמן, במקום לחזור על מה שכבר אמרתי. אנחנו רואים את כל השטחים שישראל כבשה ביוני כשטחים כבושים, ובראש ובראשונה כאוכלוסייה שחיה תחת כיבוש צבאי, ואני אומר יותר מזה. ישראל מנהלת משטר אפרטייד וטהור אתני בשטחים הכבושים, ואני אחזור על זה שוב, כדי שלא יחשבו שאני שגיתי בלשוני. ישראל מנהלת משטר אפרטייד וטהור אתני בשטחים הכבושים. לכן, לא רק שאנחנו מתנגדים לסיפוח, אנחנו מתנגדים להמשך כל שליטה ישראלית בגרגר אחד בשטחים הכבושים, ואנחנו לא ניתן לשום סיפוח או אנשלוס לקרות. חבר הכנסת עודד פורר, בבקשה. אגב, בוא נאמר את האמת, בסיבוב הקודם, כשדובר על להקים ממשלה חלופית, אז אתם והמשותפת מצאתם את עצמכם באותו צד. חד משמעית לא, ומראש הבהרנו גם אז וגם עכשיו. אני חושב שהיעד הוא ואפשר לעשות את זה, זה להקים ממשלה ציונית וליברלית. המשותפת לא נמנית על המפלגות הציוניות, ואין ספק בנושא הזה בכלל. או הליברליות. עכשיו, וגם לא הליברליות. עכשיו, ליברל, מי שתומך בכיבוש ואפרטהייד, זה מאוד ליברל. אמרת קודם שאתה קומוניסט, תעמוד מאחורי דבריך. שמענו כבר את הסיפורים האלה, תספר על החברים שלך שמבחינתם גם תל אביב היא שטח כבוש. ועכשיו בוא נדבר... אתם בעד גם להעמיד לדין את קציני צה"ל, כל הילדים שעכשיו, כל הנערים שעכשיו... לכן חלק מהילדים להתגייס, אתם רוצים להכניס אותם לבית הדין. זה בדקה שלך. זה שהם לא ייפגעו ולא יהיו פושעי מלחמה. בוא ניתן לפורר להשלים את הטיעון. עכשיו לענייננו. ראשית, תודה על השאלה, אני חושב שהיא שאלה חשובה, אבל חשוב גם לתקן את הטרמינולוגיה. מדובר על החלת ריבונות ולא סיפוח. החלת הריבונות על שטח שאין עליו היום ריבונות של אף מדינה אחרת, ומעולם לא הייתה שם לא מדינה פלסטינית, כי פשוט לא הייתה כזו. ישנם אזורים שאין עליהם מחלוקת, לא בציבור הישראלי ואפילו לא ברמה הבינלאומית, שבכל הסדר שלא יהיה בינינו לבין הערבים, הם יישארו תחת ריבונות ישראלית. חבר הכנסת האוזר. כן, דפנה, קודם כל שמדברים על יהודה ושומרון, בקעת הירדן. ואגב, אתה מוזמן להתייחס לזה, כי כל ממשלה אופציונלית שלא עם נתניהו כוללת את מפלגות השמאל שמתנגדות לכך, אז כן, לפחות אחת. אז יש לי הצעת פשרה בהצעת חוק שאמרתי, אבל שהגשתי, אבל אני נתחיל קודם כל מהעובדות. מדברים פה על מפות, על שטחים, על דברים מופשטים. ביהודה ושומרון חיים 500,000 ישראלים. ל500,000 הישראלים האלה יש מיליוני אנשים שהם קרובי משפחה. במאה ה-21 היום אין יותר פתרון שפותרים סכסוך אתני על ידי העברת אוכלוסייה. לא יהודית ולא ערבית. ושם הליברליזם נבחן.
אתם הרי בעד העברת אוכלוסייה. ישראל העבירה אוכלוסייה של קולוניאליזם קלאסי לשטחים הכבושים. זה מנוגד לחוק הבינלאומי, זה מנוגד לצדק הטבעי. אתם העברתם אוכלוסייה. אתם העברתם אוכלוסייה אזרחית מישראל לשטחים הפלסטינים. אתם להזיז ערבים, אתם רוצים להזיז יהודים. 500,000 ישראלים יושבים, וזוהי עובדה מוגברת. יש מה שנקרא facts on the grounds, עובדות בשטח שאי אפשר להתעלם. אם השותף הקואליציוני המספר אחד שלך זה לפיד והעבודה, איך אתה מתכנן להכיל ריבונות? כלומר, אפשר לדבר המון דיבורים, ובאמת, אני מתאר לעצמי שהחברי ימין פה שבפאנל יכולים לשלב ידיים ולרקוד, לצאת לריקודים ולמחול בהחלת הריבונות בבקעה, בסדר? אגב, יצאו למחולות גם בסיבוב הקודם ולא יצא מזה שום דבר, אז בוא נשים את הדברים בדיוקם. ולכן השאלה, אם הקואליציה העתידית שלך מורכבת מהעבודה וממרץ, זה לא עובד. אפשר המון דיבורים, זה לא יקרה. זו שאלה עצובה. ספק לגבי צדקת הדרך, לגבי הזכות שלנו על ארץ ישראל, זה דבר שהוא עצוב. יכול להיות שבעתיד יהיה צורך בפשרות כאלה ואחרות, אבל מבחינת הבסיס של הצדק בבקעת הירדן, בשילה, בגוש עציון, גם מי שמכיר קצת היסטוריה, זו ארץ ישראל. האבלים שנאמרו פה על טיהור אתני ועל אפרטהייד, כל האשמות הכי חמורות והכי איומות ששונאי ישראל, גדולי להפוך 500,000 ישראלים, בלי מצבט. שיעור אתני 500,000 ישראלים, אתם רוצים לעבור, לפרק כאילו. איך אתם לא מתביישים? איך אתם לא מתביישים? רק בגלל שאמרתי. הם מעבירים 500,000 ערבים, 500,000 ישראלים. עם קולוניאליסטים. משפט סיום. אני חייב להשלים. טיהור אתני זה מה שעשו הטורקים לארמנים. זה טיהור אתני. תלמד, מסתבר שאתה בור גם בהיסטוריה וגם בקונספט. גם בקונספט וגם בהיסטוריה. המצב הנוכחי ביהודה ושומרון, שבו אזרחים ישראלים חיים במציאות שהחוק הישראלי לא מוחל שם. אגב, גם לאוהבי סביבה, שבונים בכל מקום, ואתרי פסולת וזיהום, לא יהיה לנו מדבר יהודה עוד מעט. אוקיי, חברים, תודה רבה לכם, אני מבינה שאתה באת עם אג'נדה שאני אתחרש באוזן שמאל. דפנה, סליחה שאני מלשין למורה, אבל לא שמענו תשובה לשאלה איך עושים את זה בממשלה עם העבודה. אוקיי, בסדר גמור, אנחנו ניתן לתלמידים, היום השופטים שלנו... סדר העדיפויות של הממשלה, החלת הריבונות, היא לא בראש סדר העדיפויות של ממשלה שתקום. יש הרבה דברים שצריך לטפל בהם קודם, כמו הקורונה, כמו הכלכלה. בואו נתקדם לעוד שאלות של תלמידים. היום הם יקבעו מי ענה ומי לא ענה, ואם שכנע או לא שכנע, ומה יותר חשוב, הקורונה או הסיפוח. ועכשיו השאלה של יניב, תלמיד כיתה י"ב מתיכון צ'רניחובסקי בנתניה, הלאה. אם הקורונה תמשיך ויהיו עוד מוטציות ואפקט החיסונים יקטן, כיצד מדינת ישראל תצליח להתמודד עם המגפה הבריאותית והשפעותיה הכלכליות? האם יש לכם תוכניות מגירה? אוקיי, האם יש תוכניות מגירה לקורונה, שכל פעם, ככה שמענו גם בפאנל הקודם, שישב כאן יואב קיש, מצליחה להפתיע את מקבלי ההחלטות ולהקדים אותם כמה צעדים קדימה? נלך לפי סדר הדוברים. אני חושב שאם יש מישהו אליך, כי באמת בנט מתיימר להיות האיש שבא עם פתרונות חדשים. חד וחלק, אני חושב שאם יש מפלגה שיודעת לתת מענה למשבר הקורונה, זו מפלגת ימינה. העיקרון הבסיסי של טיפול במשבר הקורונה אומר להתייחס באופן שונה לאזורים לפי רמת התחלואה שם ולפי רמת הרצינות שבה אותה רשות מתייחסת להנחיות. רשות שבה ציבור יוצא להתחסן, רשות שבה נעשות בדיקות בצורה רחבה ומקיפה, והעיר הזו היא עיר ירוקה, בעיר כזאת העסקים יהיו פתוחים. אבל זה מה שהממשלה עושה, לעומת זאת, במקום שבו מצפצפים על ההנחיות ועושים התקהלויות המוניות, וזה לא ממש משנה מאיזה סקטור, אז בעיר הזאת הבתי ספר לא ייפתחו, העסקים לא ייפתחו. שוני ביחס בין מקומות שבהם מתייחסים, במקום שבו יתייחסו ברצינות, שם הדברים ייפתחו. עודד פורר. בואו נתחיל מכך שאת האירוע הזה צריך לנהל ברמה המקצועית ועל פי נתונים מקצועיים, אגב, מה שהממשלה לא עשתה מעולם. ישראל ביתנו אומרת, אגב, בכל מערכות הבחירות האחרונות, לא רק בגלל הקורונה, בגלל משבר מערכת הבריאות שאנחנו נמצאים בו כבר תקופה ארוכה, צריך למנות שר בריאות מקצועי. גם הצגנו את המועמד מטעמנו, פרופסור לאוניד אידלמן, שהיה יושב ראש הסתדרות הרפואית, אמרנו, הוא צריך להיות שר הבריאות, כי מה לעשות, המערכת הזו דורשת עכשיו טיפול מקצועי של מישהו שמכיר אותה לפני ולפנים. ואז גם יהיה אפשר לנהל את הקורונה על פי המתווה הבריאותי ועל פי הנתונים, אם זה ערים ירוקות, אם זה מקומות שהתחסנו ואם זה אכיפה דיפרנציאלית.
כן, תראי, קודם כל, אם חלילה התסריט הזה יהיה ואנחנו לא יוצאים מהקורונה, בראש ובראשונה צריך יציבות פוליטית. אי אפשר לנהל מגפה בהיקף כזה, יש לנו קרוב ל-6,000 קורבנות עכשיו, אם האין מוצא שבנימין נתניהו מוביל אותה, בנימין נתניהו היה לו אפשרות, ערב המגפה, להקים ממשלת אחדות יציבה ולהפנות את כל תשומת הלב לקורונה, הוא העדיף לקחת את הרעיון הזה ולהגיד לך בצורה לא דיפלומטית, לזרוק את זה לפח. ואנחנו משלמים מחיר כי ההתנהלות היא התנהלות מבורדקת, התנהלות שמעדיפה גחמות פוליטיות ושיקולים פוליטיים לטווח קצר, מאשר שיקולים בריאותיים וכלכליים לטווח ארוך. עופר כסיף, אני אשמח גם אם תתייחס ספציפית לחברה הערבית, ששם אנחנו רואים שהמוטציות עכשיו מתחילות להשתולל, מקדם ההדבקה עולה, מה אפשר לעשות כדי לשפר את המצב ולהגביר את העיינות? קודם כל אני מסכים עם אלה שאמרו שהטיפול צריך להיות מקצועי ומעולם לא היה מקצועי. אני הזהרתי כבר במרץ שנה שעברה שהממשלה הולכת לנצל את הקורונה מתוך צרכים ואינטרסים פוליטיים של ראש הממשלה ושל משרתיו, ולצערי הרב זה מה שקרה. כלומר, כל המומחים מאיגוד רופאי הציבור, והוזכר פרופסור אידלמן והרי, כולם התנגדו למה שהממשלה עשתה פעם אחר פעם אחר פעם. אני חבר ועדת חוקה. ישבתי בכל הדיונים על התקנות והחוקים להתמודדות עם הקורונה, ואני חייב להגיד לך בצער רב שאי אפשר לזכור פעם אחת שהדיון וההצבעה היו באמת על פי צורכי הציבור. זה נעשה על פי המניירות של ראש הממשלה והצרכים שלו. כך אי אפשר לנהל מגיפה. מפלגת הציונות הדתית, לפחות בתחושה שלי, מתעסקת בהכל חוץ מהקורונה. סיפוח ומערכת המשפת, סיפוח בכלל לא, רק החלת ריבונות. סיפוח זה לא משהו שאנחנו מאמינים בו. החלת ריבונות והמשפט וכדומה, והקורונה... התשובה היא... ככה אחרי זה נגיע לאירוע הזה. אני מאוד מאוד מקווה שבאמת עד שתוקם הממשלה הקורונה תהיה מאחורינו. זה ודאי תקווה שאני חושב שכולנו שותפים לו. אבל אני חושב שהאמירות במחילה, כאשר לבוא להגיד... חבר ממפלגתו של אלי אבידר, שאומר לי שהוא רוצה רק ללכת לגורמי מקצוע, מכחיש קורונה, מכחיש חיסונים, קשה לי קצת לשמוע את זה. הוא לא מכחיש לא קורונה ולא חיסונים, אז תפסיק לשקר ותפסיק אני עדיין אוחז ב-20,000 משגיחי כשרות, מספר שלא היה ולא נברק, שמדברים על שקרים. בדקתי אותו היטב, אבל אתה מפריע לי בדקה שלי. אבל אתה מפריע לי בדקה שלי. אתה מפריע לי בדקה שלי. לא יודע, ראיתי אותו מסתובב בהפגנות גם בלי מסכה. ולכן אני אומר, קשה לי להאמין כל כך שמדברים על החשיבות של הניהול של אנשי מקצוע כשזה בא מהמקום הזה. יש המון מתקפות אישיות. אני מאוד מאוד דווקא מתחבר לזה שצריך יציבות שלטונית. אני לא מצליח לראות איך יציבות שלטונית, ולכן אנחנו דורשים ממשלת 61 ימין, כי היא תהיה יציבה, היא תהיה נעולה פנימה. אבל היא לא תהיה נתונה לסחטנות? אתה לא חושב שהיא תהיה לעניין הטיפול בקורונה, מישהו חושב שיש איזושהי אוכלוסייה במדינת ישראל שלא רוצה לטפל בקורונה, שחושבת שקורונה זה סבבה, חוץ ממכחישי קורונה פה ושם? לא, זה עניין של סדרי עדיפויות. הסדרי עדיפויות של טיפול בקורונה, אני חושב שאם בנימין נתניהו יהיה בראש ממשלה, לא חושב שיש ספק שקורונה היא בראש סדר העדיפויות שלו. אני חושב שממשלה יציבה זה מאוד מאוד חשוב. זה מאוד מאוד חשוב. אני באמת לא רגיל, אני חייב לומר, אני לא רגיל להיות הבן אדם הכי ממושמע באזור. אני משתדל לא להתפרץ, משתדל לדבר ולא להיכנס תוך דברים של אחרים. אוקיי, אז אנחנו... שנייה, אבל באמת, אפילו קו שנייה כי קוטעים. אני חושב, דווקא ההצעה שהציע צביקה האוזר לעיצוב הקואליציה והבחירה שלהם להיכנס, אני מאוד כיבדתי אותה בזמנו וחשבתי שזה היה רצון, זה לא עבד. אני חושב שלהטיל את כל האשמה על נתניהו בסיפור הזה זה קצת מוטעה, אבל זה ממש לא משנה. צריך ממשלה יציבה. אני שמעתי פה אולי באוזן שהלוואי שלצורך יציבות הממשלתית, השבועה רק לא ביבי תופר, ואולי תהיה לנו ממשלה יציבה, שאני מתאר לעצמי שגם גדעון סער ייכנס לממשלת ביבי בעזרת השם. במילה אחת, במילה אחת, באנו לשנות, באנו לשינוי, נתניהו אולם העבר, תקווה חדשה. אוקיי, חברים, אנחנו מתקדמים לשאלה הבאה. האם יש סיכוי שהשבועה רק ביבי? אני מעולם לא נשבענו רק ביבי, אבל בסדר. אנחנו מתקדמים לשאלה הבאה. את השאלה תשאלי היא... לא באדם. אמרת שאתה ממושמע, לא ראיתי בדיוק את המשמעת הזאת, אז קדימה. עכשיו נשמע את ליהי, תלמידת י"ב ממקיף ט' בראשון לציון. ליהי, בבקשה. היום השאלה שלי היא שבשנים האחרונות אזרחי ישראל בעצם עדים למצב שבו הממשלות לא מצליחות לתפקד. הממשלות האחרונות הורכבו מקואליציות ממפלגות שונות ולעיתים אף מנוגדות באג'נדות שלהן. אז השאלה שלי היא אם אתם סבורים שצורת המשטר בישראל מצריכה שינוי? אם לא, איך אתם מציעים בעצם להתמודד עם חוסר המשילות הקיים? ואם כן, איזו צורת משטר אחרת אתם מציעים?
יפה. אז קודם כל אני שמחה שהתלמידים לפחות שמים את זה על סדר היום, כי יכול להיות שהגיע הזמן לשאול את השאלה גם האם הבעיה היא בשיטה. מישהו רוצה להתנדב הפעם להיות ראשון? אין בעיה. קדימה. קודם כל אני מאמין גדול בשיטה הדמוקרטית ובמה שנקרא ממשל של נציגים. בוחרים נציגים והאנשים האלה באים ומייצגים אותנו. הבעיה שלנו היא בעיית תרבות, ובעיקר השתלטות של תרבות כוכב נולד, במקום תרבות של אידיאולוגיה סדורה של מפלגות. שמדברים במערכת בחירות על רק ביבי, רק לא ביבי, זה בעיניי שאלה מאוד לא רצינית. אני פונה אליכם ואומר לכם, תסתכלו איזו מפלגה אתם מזדהים איתה אידיאולוגית, היא מדברת אידיאולוגיה, אמונה, ערכים, תוכניות עבודה, ותבחרו את הנציגים שלכם על פי הדברים האלה. אם כך תראה הפוליטיקה שלנו, תהיה לנו מערכת בחירות הרבה יותר יציבה. דבר שני זה חרמות. זה כל כך משעשע בעיניי, שאדם כמו גדעון סער, שהוא אדם יקר, אבל מתמודד בפריימריז במפלגה שלו בליכוד, מפסיד בפריימריז, ואז עובר עם 10 אנשים להקים מפלגה שמחרימה את הליכוד. זה דבר, מבחינה דמוקרטית, החרמות האלה, דמוקרטית, תכבד את הכרעת הבוחר, אתה הפסדת בפריימריז, תכבד את הכרעת הבוחר, הפסדת בפריימריז. גדעון סער, איש מפלגתו של גדעון סער, צביקה האוזר, הדקה שלך. כן, קודם כל לענות על אותה מפלגה שכל הזמן אומרת שנתניהו הביא אולי לאסון הגדול ביותר בהיסטוריה של מדינת ישראל, קרוב ל6,000 קורבנות, ולא מסוגלת להוציא את המילה, לא מסוגלת להוציא את המילה הברורה. אנחנו מביאים שינוי, לא ניתן לנתניהו יותר את הצ'אנס, לא נשב תחת נתניהו. מה שאמרתם על לפיד, אתם לא מסוגלים להגיד על נתניהו, וזה הסיפור. שאלה מאוד מאוד חשובה, ישראל ביתנו יש אג'נדה מאוד ברורה בנושא של שינוי שיטת ממשל, הצגנו אותה גם בבחירות האלה. אחד הדברים, ופה אני מתחבר לחברי, זה הגבלת כהונה. אנחנו טוענים שצריך לשנות את מבנה הקדנציות במדינת ישראל בכלל, למצב של 2 קדנציות של 5 שנים, בחירות ביחד, גם בשלטון המקומי וגם בשלטון המרכזי. אין טעם בכל כך הרבה ימי בחירות שוב ושוב. במקביל צריך לחוקק חוק שימנע ממועמד, שיש נגדו כתב אישום להרכיב ממשלה. ליברמן לא נראה לי המאמר בדברים האלה. אנחנו חושבים שזה הדבר הנדרש. כשאפשרו את זה בחקיקה בפעם הקודמת, כשאפשרו את זה בחקיקה בפעם הקודמת, אנחנו היינו מפלגה שבאמת התנגדה לאפשרות שנותנת לו היום להרכיב ממשלה. דרך אגב, מרצ ומפלגת העבודה אפשרו את העברת החוק אז ב-2003 בשביל אריק שרון, כי הם חשבו שאיתו... גם נתניהו אז תמך בחוק, זה היו ימים. כן, בבקשה. כן, קודם כל, באופן עקרוני, השיטה הפרלמנטרית היחסית, הקואליציונית, שפועלת בישראל היא שיטה שמתאימה לחברה הישראלית. במובן הזה, את זה לא ראוי לשנות. יש פה בעיות אחרות. קודם כל, אנחנו רואים שבניגוד למה שנאמר בזמנו, העלאת אחוז החסימה לא רק שלא פתרה את הבעיה, היא החריפה אותה, וזה חומר למחשבה. זה חומר למחשבה, וחבל שאין לי את הזמן גם להסביר מדוע זה החריף, כי זה חלק מהפתרון. כלומר, אנחנו בעד הורדת אחוז החסימה, אבל צריך כמובן ללוות את זה בעוד כמה דברים. יכול להיות ששניכם בעד הורדת אחוז החסימה, כי אתם מדשדשים שם איפשהו סביב... אנחנו לא מדשדשים בכלל, אנחנו רחוקים מזה, אבל... המפלגות הערביות, חלקן מדשדשות, מפלגתו של רע"מ, שמנסור עבאס רע"מ מדשדשת. אנחנו רשימה משותפת, חד"ש ספציפית, במידה רבה גם בל"ד, גם מפלגות יהודיות, ערביות, חד"ש בוודאי. אבל התאחדתם אל מול אימת אני אמרתי במידה, אנחנו בחד"ש מפלגה יהודית ערבית. לפי חוק יסוד אז אתה לא מכיר. רגע, אתה לא מכיר. אבל התאחדתם בגלל אחוז החסימה. חבר הכנסת האוזר, אתה כנראה לא מכיר. קודם כל, חד"ש היא תנועה יהודית ערבית מאז ומתמיד. כפי שהמפלגה הקומוניסטית, היא מפלגה שקיימת מ-1919, יש לה שריון למועמד יהודי, נכון? שריון למועמד יהודי אחד. אין אצלנו שריונים, אנחנו לא צריכים שריונים, אין שריונים אצלנו, אין שריונים. קדימה, שמחה רוטמן, כן. אז העניין של אחוז החסימה, אבל צריך גם להבין, ואני אומר את זה לבחור ששאל, אין פתרון קסם לחוסר היציבות שאנחנו ראינו. זה עניין של התנהלות, ובמידה רבה תרבות פוליטית. שני גורמים מרכזיים הבילו לזה שכבר 2 אין ממשלה בישראל. 2 גורמים מרכזיים. אחד זה באמת העלאת אחוז החסימה. העלאת אחוז החסימה כשישראל ביתנו, ואז רצו יחד עם הליכוד, וניסו לקדם את זה. אני אז בכובעי המקצועי, בתנועה למשילות ודמוקרטיה, הגיעו אותי גם מומחים מארגונים אחרים, ואמרו, אתם עושים טעות, אתם מייצרים חוסר יציבות שלטונית. מפלגות בינוניות הן הרבה יותר
סחטניות מאשר מפלגות קטנות, יהיה הרבה יותר קשה להרכיב קואליציה, כל אחד יודע שהרבה יותר קל להרכיב פאזל עם המון חלקים קטנים שהם דומים זה לזה, מאשר עם חלקים גדולים שיש לכל אחד את השפיצים שלו. ולכן העלאת אחוז החסימה גרמה לחוסר היציבות הזה, הזהרתי מפני זה, לפני 6 ו7 שנים, זה גם מה שקרה. השאלה הבאה שלנו מגיעה מאופק ברוך, תלמיד כיתה י"ב מתיכון אורט עירוני א' אשקלון. בואו נראה ונשמע אותו. השאלה שלי עוסקת ביכולת של פוליטיקאי העתיד לאחות את השבר העצום שקיים בין מתרסי החברה הישראלית. אחרי 3 מערכות בחירות קטסטרופליות, שבהן מנהיגי האומה דאגו פעם אחרי פעם להסיט את גווני החברה הישראלית זה בזה, לפרק את הרקמה האנושית הכל כך חשובה שקיימת בין כל קצוות המדינה. אני רוצה את האדם שיהיה מוכן לשים את הרפש הפוליטי בצד, ולהושיב שמאלני לצד ימני, לצד חרדי, לצד ערבי, לצד חובש כיפה סרוגה. בדיוק כמו שהעם הסגולה שלנו היה פעם. והנה אני מגיע לשאלה. השאלה שלי היא כזאת. איך אתה, פוליטיקאי העתיד, תחזיר לי, דור העתיד, את התקווה בשלום בית? אוי, אני כל כך שמחה לסיים דווקא עם השאלה הזו. איזה כיף של שאלה. צביקה האוזר, בבקשה. השאלה לא רק צריך לסיים בה, צריך להתחיל בה. סולידריות, אחווה, היא חלק מהחוסן הלאומי, היא חלק מהיכולת שלנו להתמודד אל כל מה שמציף אותנו, וכמו שאמרתי בדברי הפתיחה שלי, אנחנו רק בתחילת הדרך, עוד לא סיימנו מהראשונה לריבונות שלנו, ואנחנו כבר קוראים את החברה הישראלית לגזרים עם שיסוי וקרע. זה דבר שאני אומר לך כיושב ראש ועדת חוץ וביטחון. אבל איך עושים? הוא שאל איך עושים. לא רק במצב הרוח, הוא פוגע ביכולת שלנו להתמודד גם עם איומים ביטחוניים. כי השאלה היא לא רק אם יש לנו F-35 או אין לנו, אלא מי מטיס את ה-F-35 ומהי תחושת הסולידריות שלו. איך עושים את זה? קודם כל יוצאים מהמבוי הסתום, אני חושב שנתניהו. אם אתה שואלת אותי במשפט אחד, מה הדבר שמוביל אותו בשנתיים וחצי האחרונות? זה פוליטיקה של זהויות. פוליטיקה של זהויות שמהותה לשסות אחד בשני, שמהותה לשמר את שלטון נתניהו. תקווה חדשה בראשות גדעון סער, זאת בעצם המפלגה היחידה מכל אלה שיושבים בפאנל הזה ובפאנל ההוא, שיכולה להביא ממשלה שיסכימו גם מימין וגם משמאל להתייצב ולהסתכל קדימה ולהתמודד עם האתגרים האמיתיים שאנחנו צריכים להתמודד איתם במרכיב סולידריות בסיסי מהותי. תודה רבה, משנים את הסדר, שמחה רוטמן. איך נפסיק את השיח האישי והמתלהם והפוליטי הקטן באמצעות החרמה של מנהיג של 2 מיליון. אני באמת לא מצליח להבין את הדבר הזה. אבל גם אתם לא רוצים מהעבודה ממש לא. ממש לא. אני אמרתי שאנחנו מביאים שינוי. כן, קדימה. אחרי 25 שנה אפשר להציע משהו אחר. אפשר להציע הרבה מאוד דברים, רק לא באמצעות פסילה. לא באמצעות פסילה, תפסיק להטיח את הפסילה הזאת. שמעתי את הפסילה. אבל אולי אני שמעתי לא טוב, אבל אני שמעתי את הפסילה. אבל גם אתם פוסלים. אני לא פוסל, שנייה. הרשימה המשותפת. אתם תשבו עם מרץ? אתם תשבו עם מרץ? בבקשה. אני אשמח לענות. אני חושב שבניגוד למחשבה שלפיה אם כולנו נהיה אפורים, סוג של איזשהו שטיח אפור, בלי שום הבדלים, בלי שום גוונים, אימג'ן כזה של ג'ון לנון, שאין עם, אין דת, אין זה, ואז כולנו נחיה בשלום. אנחנו מגלים שלא, כי אז בדיוק צצים הסנאות האישיות והחרמות האישיות והפסילות האישיות. דווקא תפיסה אידיאולוגית. כאשר, הנה ראית לפני, בשאלה הקודמת, אני חולק על עופר ב-180 קמ"ש, כמעט כל נושא בעולם, אבל בנושא של אחוז החסימה והשיטה הדמוקרטית, הסכמתי איתו מלא. למה? בשנייה שיש אידיאולוגיה, תפיסת עולם ברורה, אפשר להסכים על נקודות מסוימות, ולגבש איתם הסכמות, ועל בסיס זה להתרומם, כן, לחיים ביחד, גם עם כל אי הסכמות. אין ספק, וכאן אני חייב להסכים מחבר הכנסת האוזר, אין ספק שנתניהו הוכיח בשנות שלטונו, בעיקר האחרונות, שהוא משסה ומסית כדי לעשות לעצמו הון פוליטי. כנגד חיילי צה"ל. ההפרד ומשול שנתניהו משתמש בו לטובתו הוא ידוע, אבל מי שחושב ששם זה מתחיל ושם זה נגמר, טועה. יש באופן יסודי, שורשי, בחברה הישראלית, לטעמי, 3 בעיות עיקריות שבלעדיהן לא תהיה פה סולידריות. ואני לא מדבר על אחדות. אחדות זה לא ערך. אחדות, בטח אחדות לאומית, זה לא ערך. צריך שתקום כאן ממשלה מתפקדת. זה צריך להיות יעד, להקים ממשלה מתפקדת ויציבה. אחת הסיבות שזאת התחושה
היא בגלל שאנחנו נמצאים במערכות בחירות חוזרות ונשנות. ולכן, כדי שתקום ממשלה כזאת, הדיון, וזה מה שאני מנסה למשוך כל הזמן, גם בדיונים עם חבריי, צריך להיות על האג'נדה, ולא על חלוקת התפקידים ועל הרוטציות, אלא איזה מדיניות תיישם הממשלה הזאת. ברגע שידברו על מדיניות, תקום ממשלה יציבה. גם הממשלה האחרונה שקמה, של כחול לבן והליכוד, עסקה אך ורק בחלוקת התפקידים, ולא עסקה בקווי יסוד. הם הקימו בהתחלה ממשלה בלי קווי יסוד, עד שלא הכריחו אותם לשרבט איזשהו נייר בלי קווי יסוד. בקורונה, ולכן אני אומר, זה קורונה, זה כלכלה, וזה גם הסכמה על איך מטפלים בהם. אני חושב שהכל מתחיל ונגמר בשפה ובדיבור, ובאיך אנחנו בוחרים לדבר אחד על השני, וזה נכון לתלמידים בתיכון, וזה נכון גם בתוך המערכת הפוליטית. אני חושב שהמערכת הפוליטית צריכה לתת דוגמה אישית הרבה יותר טובה לאיך מנהלים שיח מכבד שמגיע מתוך מקום של אהבת ישראל ושל דאגה לכל אזרח ואזרח. אני מאוד גאה להיות חלק מנבחרת שמשלבת בתוכה דתיים ומשלבת בתוכה חילוניים, ויש לה כבוד לכל אדם, וגם כשהיא תשב בממשלה היא תדאג לייצג כל אזרח ואזרח, בין אם הוא ערבי ובין אם הוא יהודי או דרוזי, זה באמת לא משנה. ולך, עופר כסיף, אני אגיד שאני חושב שבנושא הזה של אהבת ישראל, המפלגה שלכם היא באמת מאוד מאוד בעייתית, כי היא מביאה שיח של שנאה, ממש שנאה כלפי מדינת ישראל. אתם אלה שאוהבים שנאה, אנחנו נלחמים בשנאה שלכם. אנחנו שונאים את הכיבוש, ואנחנו שונאים את הגזענות. אני לא בטוח שהפרלמנט... אנחנו שונאים את הכיבוש ושונאים את הגזענות. אנחנו לא שונאים אנשים בגלל מוצאם, זהותם. אני חושב שהפרלמנט ברמאללה יותר מתאים לך. את הכיבוש אנחנו שונאים, את הגזענות אנחנו שונאים, את ההפקרה של האוכלוסיות המוחלשות אנחנו שונאים. כן, ונמשיך להילחם נגד זה לטובת כולם. אנחנו היחידים שנלחמים לטובת כולם. אוקיי. באמצעות שיח עדין ומכבד, כמו להשוות לנאצים ולאנשלוס וכל הדברים האלו, זה הדרך. שזאת המציאות צריך להציג אותה. שזאת המציאות צריך להציג אותה. אתם הצבעתם נגד הסכמי שלום. איך אתה מדבר? נגד הסכמי שלום אלה לא הסכמי שלום. אלה לא הסכמי שלום. נגד הסכמי שלום. אתה יודע למה? אתם נגד לא שלום עם האמירויות, אתם נגד שלום עם ישראל. אנחנו נגד שלום עם כיבוש. יש לי תחושה שלא נגיע להסכמות, אבל אני חושבת שלמרות רוב הפורום למרות שהרבה פעמים הדברים מתלהטים, עצם זה שיש שיח ומנסים ללבן, אני חושבת שזה כבר חלק מהדרך גם להגיע להבנות. אז כאן אנחנו מסיימים את החלק השני של פאנל הבוחרים החדשים. אני רוצה להודות לפוליטיקאים שנטלו חלק במשדר המיוחד שלנו. לפני שנגיע לשלב ההצבעה, בואו נזכר בנציגים ובנציגות שהיו איתנו היום. שוב תודה לכל הנציגים, ועכשיו הגיע הרגע הגדול. ההצבעה נפתחת ממש בעוד מספר רגעים. זה הרגע שבו אתם אומרים את דבריכם. שמעתם את כל הפוליטיקאים היום, ואנחנו מקווים שעזרנו לכם לקבל את ההחלטה הנכונה. שימו לב, רק תלמידי תיכון יכולים להצביע. אם אתם צופים בשידור, אבל לא נרשמתם מראש על ידי בית הספר, לא תוכלו להצביע. אז רגע לפני שתיגשו להצבעה, בואו נבין איך זה עובד. כיצד תתבצע ההצבעה? מתחת לחלונית השידור יש כפתור הבוחרים החדשים. בלחיצה על הכפתור תיפתח חלונית ההצבעה. בתוך החלונית אתם ממלאים את מספר תעודת הזהות שלכם או מספר שניתן לכם מטעם בית הספר ומגיעים לעמוד הקלפי. בעמוד זה אתם בוחרים את המפלגה המועדפת עליכם. ומאשרים פעם אחרונה וסופית לאחר וידוא כי זוהי המפלגה לה תרצו לתת את קולכם. לאחר האישור, הצבעתכם תיקלט והתוצאות יועברו לבתי הספר בהמשך היום. בהצלחה. אז כפי שראיתם ממש כאן מתחת לחלונית השידור יש כפתור שעליו אתם לוחצים ויכולים להצביע ולבחור במפלגה שבה אתם רוצים לתמוך. הקלפיות יישארו פתוחות עד השעה 3:30 בצהריים בלבד, ולאחר מכן לא תינתן האופציה להצביע. התוצאות יישלחו כבר היום אחר הצהריים לכל בתי הספר, משתתפים על פי שקלול כללי של כל הבוחרים שלנו, וכן על פי כל בית ספר ושכבה שהצביע. אז אתם מוכנים? כנסו, הצביעו והשמיעו את הקול שלכם. הקלפיות פתוחות.
אני רוצה לומר תודה לכל בתי הספר שלקחו חלק בפרויקט, לפוליטיקאים שהצטרפו אלינו היום, הציגו את המצע שלהם וענו על השאלות שאתם, תלמידי בתי הספר, שלחתם, לחברת סקאי הפקות על הפקת האירוע, ולכם, הצופים שהייתם איתנו. אני דפנה ליאל, ואנחנו נתראה במשדר הבא של הבוחרים החדשים, בתקווה עוד 4 שנים. להתראות.